נתחיל פשוט. אז ערב טוב לכולם, משפחה, חברים, עמיתים לטיולים, ותודה רבה לעמית הררד שהרגל לנו ככה את האירוע הזה. אנחנו בסיור מאוד מאוד מיוחד, אנחנו מציינים, ציינו שבוע שעבר, כמה זה יוצא? 119 שנה לעלותו של גרשון חנוך, ג' אב תף ריש נון דלת, חשבתי נכון את התאריכים, נכון? את המספרים? והאמת שהתכנסנו במקום שלא קשור אליו בכלל. הוא לא היה פה, אני לא חושב שהבניין היה קיים בכלל כשהוא נפטר. אנחנו גם קצת רחוקים מהבית שלו, אנחנו נגיע גם אליו. אבל למה אנחנו כאן? א', כי סיפור צריך להתחיל לכאן שהוא, וצריך להתחיל את הסיור במקום מסוים, וגם פינה מאוד מאוד, צריך להגיד פינה נחמדה בירושלים, אבל הוא קלקל לי את זה. אבל אנחנו נמצאים בבית העם, במה שאמור להיות אחד מאולמות התיאטרון החשובים של ירושלים. עכשיו יש פה הצגת ילדים, אבל לפחות הספר שנכתב בעברית, אז זה גם חשוב. וגרשון חנוך, שאנחנו בעצם נכיר אותו במהלך הסיור, מעל הכל היה איש חינוך ואיש תיאטרון. כתב, ערך, ביים, תרגם, היה איש מחלקת החינוך של תיאטרון הבימה, תיעד את התיאטרון, כתב עליו, ונדבר גם על זה. ואחד משני השרים היחידים, בעצם ספר וחוברת, שיצאו ימי חייו, אנחנו ניתקל בכמה קטעים ספרותיים שלו לאורך הסיור, נקרא הבימה בת קפהי. אנחנו מדברים אנשי עלייה שנייה, גרשון חנוך עלה ארצה ב-1913, ואנשי עלייה שנייה מדברים עברית, וגם סופרים בעברית, ככה עושים. ביצירת הבימה אין לראות חזון נבדל, תיאטרוני אומנותי בלבד, כי אם אחת מאבני הפינה בבניין התחייה העברית. תחיית הלשון, התרבות והתחייה הלאומית הארצית, תולדותיה של הבימה העברית קשורות במאורעות העולם והתקופה הגדולים, ובייחוד מלחמת העולם הראשונה והמהפכה החברתית. מאותם מקורות שנובעת כל הלחלה אלמנטרית בתרבות העם בכלל, נבעה גם יצירה מודרנית משוכללת זו. אותם המאמצים, הפיזיים והרוחניים, בתקופת תחייה ומהפכה, אשר יצרו בעולם תנועת נוער ציונית חלוצית, שהלכה לכבוש ארץ בדרך התיישבות חדשה, וכמעט ללא מופת קודם, וללא הרגל והמשך, הפכו שדות שממה לארץ עלייה פורחת. מאותם מאמצים של הדור, נאצל גם הכוח הזה של קפיצת הנמר, אף זה לפי ביטויו של ביאליק, לתוך חלל אומנות המודרנית. יסוד בראשית, גם שם, גם כאן. תפקיד של התיאטרון הוא חלק מהתחייה הלאומית, הוא חלק מהבנייה הלאומית. גרשון חנוך היה איש עלייה שנייה, משלהי עלייה שנייה. חלק מהאנשים שהכירו אותו לפי הספרות ובעיתונות של אותם שנים שהוא נפטר, יש כמה וכמה הספדים לכמה וכמה עיתונים. גם בשנה למותו וגם בעשור למותו הופיעו הספדים עליו, לא אירוע שקורה הרבה. וחלק מהאנשים שאומרים שהוא בעצם היה איש העלייה השלישית ברוחו, אבל עלה בשלהי העלייה השנייה, כך שהוא גם סבל את קשיי העלייה השנייה בארץ הטורקית, וגם לא נהנה מהנוחות של אנשי העלייה השלישית, שבאו לארץ יותר מוכנה. הוא עולה ב-1913, סליחה רגע. זה חנוך מה? אני אגיד מיד. אני אומר, בוודאי שתיאטרון הבימה נמצא בתל אביב, אבל אנחנו לא בתל אביב, אז אנחנו ליד תיאטרון אחר. אני קנמתי ואמרתי. פתחתי כאן כי הוא איש תיאטרון, והוא ראה בתיאטרון חלק חשוב, חלק מרכזי בתחיית התרבות העברית. גרשון חנוך היה במקור גרשון חנוך רוטפלד, ממשפחה מחסידי רדזין. מי שחסיד, ואני אומר לו גרשון חנוך, ישר מבין, כמובן, כי זה שם שעובר שם בשושלת האדמו"רים גם, ולכן גם החסידים. כן, גרשון חנוך היה שמו הפרטי, והוא הופך את השם השני לשם משפחה. עולה ב-1913, מסתובב במושבות בגדריה. איפה נולד? נולד בזמושט. והוא תמיד גם מדבר על זה שהוא בא מעירו של י' למד פרץ, משהו שהוא התגאה בו מאוד. איש ספרות. הוא הגיע מזמושט, משפחה של חסידי רדזין. פועל, מסתובב בארץ במספר מושבות, באזור מושבות יהודה ובאזור ירושלים. לירושלים הוא יחזור 40 שנה אחר מכן, לאחר הקמת המדינה.
בין לבין הוא גם מסתובב בתל אביב, אנחנו נפרוס את מסכת חייו לאורך הסיור. אז מי שלא יודע איפה הוא היה, איפה הוא יהיה, לאט לאט אנחנו נקלף את זה. בעצם ההכנה של הסיור הזה קשורה בעצם לסיפור הבית של המשפחה בירושלים, בית של משפחה, שמשפחת חנוך הייתה שותפה לבנייה של הבניין ברחוב ארלוזורוב, שם אנחנו נסיים את הסיור. ובעצם המשפחה נפרדת מהדירה היום, בעוד 7 שעות לפי החוזה, ואנחנו עושים את סיור הפרידה הזה, ותוך כדי שחמותי ניצחה למלאכה של לאסוף את הדברים ולאסוף את הניירות, ואני אראה חלק מהדברים שמצאנו שם, נמצאו שם, אני ישבתי בספרייה הלאומית וחיפשתי דברים אחרים, וככה נחשפנו לדברים נוספים בתולדות חייו, ותוך כדי הסיור אנחנו נביא מהדברים האלה שמצאנו. אז ככה התנהל הסיור. אני רק אפתח בתמונה הזאת של גרשון חנוך יחד עם אנשי הבימה, מצטלמים לאחר הצגת בכורה שהוא תרגם, זאת אומרת מחזה שהוא תרגם לעברית. הוא גם כתב מחזות מקוריים אבל גם תרגם מחזות רבים. תרגם גם ספרים של אנשים אחרים. אחד מהדברים שראיתי בתרגומים, נתקלתי בספר, פשוט נכנסתי לספרייה הלאומית, כתבתי גרשון חנוך רוטפלד, לראות מה יוצא. והגעתי לספר הנערה הצ'כית, שכתב אותו, מכירים? מקס ברוד. ומקס ברוד כותב בהקדמה לספר למהדורה העברית, שדרך סיפור הנערה הצ'כית הוא נחשף לסיפור התחייה של האומה הצ'כית. כן, התקופה שבה הצ'כים מגלים שהם לא אוסטרו-הונגרים, אלא הם רוצים להיות עם עצמאי, ותוך כדי שהוא מגלה את עוצמות התחייה הצ'כית, הוא פתאום נזכר שגם הוא שייך לעם שצריך גם כן לגלות את מקורות התחייה שלו, והוא כותב שדרך הסיפור הזה הוא בעצם מתקרב בעצמו אל הציונות, וכמה הוא שמח שהספר הזה יוצא לאור בעברית, כך הוא כותב בהקדמה וכותב בסוף המילים, ותודה רבה לידידי הטוב גרשון חנוך, ג' חנוך בדרך כלל זה מופיע ככה, שהביא את המהדורה הזו לעברית, מהדורת ספר הזה בעברית, וזה גם חשוב להבין שהדמות שאני... מצאתי 3 ספרים שהוא כתב בספרייה הלאומית ועוד כמה עשרות ספרים שהוא ערך, תרגם, העדיר. מה? מאיזה שפות הוא תרגם? מאיזה שפות הוא תרגם? את הנערה הצ'כית נכתב בגרמנית, זו שפה שהוא ידע. אני בעיקר ראיתי תרגומים מגרמנית ואנגלית, ממה שאני ראיתי. האמת שלא בדקתי שפות מקור, אבל הנערה הצ'כית נכתב בגרמנית, גם מקס ברוד כותב בגרמנית. וזה גם אחרי שבתחילת תקופת העלייה השלישית, אז גרשון חנוך נוסע גם ללימודים באליטה ובגרמניה, אחר כך הוא גם מסתובב בעוד מקומות בעולם, כותב רשמים, היה מעין עיתונאי בין היתר, בעיתוני דבר והארץ. אז גרמנית בוודאי הוא ידע, אנגלית גם, אני לא בטוח לגבי צרפתית, אני לא... מה? פולנית חייב, כן, אני אפילו לא ראיתי תרגומים מפולנית, לא יודע אם זה מתרגם, אבל פולנית חייבים לדעת. ולמי שתוהה למה אני מראה תמונה שאי אפשר לראות אותו כאן, זאת אומרת, אנחנו נראה עוד תמונות שלו בהמשך, אבל פה קשה לראות כמובן, גם כשמתקרבים אני... אולי אתה צריך לזהות איפה הוא נמצא בתמונה, אבל אמרתי, נתחיל בתמונה קבוצתית שבה לא כל כך רואים אותו. באחד ההספדים עליו נאמר שכאשר היו פוגשים אותו, כן, בשנות ה-50, כן, שהוא בעל בעמה ואיש מבוגר, ושואלים אותו מה הוא חושב על מרות השעה, או מה יש לו לספר על עצמו, הוא היה אומר, עזוב אתכם, אין לי מה לספר על עצמי, אבל האם שמעת על ההצגה החדשה? היה אדם, ככה נצפיד אותו, אדם שעסוק בתוכן ובתרבות, ולא רצה לדבר על עצמו בכלל. אז אמרתי, את התמונה שלו אנחנו נחשוף אחר כך, כשנתקדם. אנחנו, בסיור שלנו נלך בעיקר על ציר רחוב קינג ג'ורג', סביב, אני מחפש שם תחנות שגם קשורות למשפחה או גם באיזושהי דרך קשורות לסיפור. אנחנו נפגוש כמה דמויות נוספות מאנשי העלייה השנייה והשלישית שקשורים למסכת חייו של גרשון חנוך, ונסה ב3 שעות הקרובות להיחשף לדמות ולתוכן בעיקר. לתוכן שהיא עסקה בו. אנחנו עכשיו הולכים אל גן מנורה, גן המנורה, הכנסת, מה שנקרא הכנסת הישנה. אנחנו מול הכנסת הישנה באלכסון, תוכלו לראות את עבודות הפיגומים. כבר 10 שנים שמשפצים כאן ובונים כאן את מוזיאון הכנסת. לפי מה שפורסם, זה מור בעוד כ2-3 להיפתח. עובדים על זה גם אנשים מאוד מאוד רציניים שעומדים מאחורי התוכן של הדברים, אז זה אמור להיות מקום מאוד מאוד מוצלח, אני מקווה. אני רק לא מתחייב, שלא תגידו אחר כך שבאתם ו... כן? אני... נחכה. הם היו אחרות על הפיצויים. כן. אז באמת, פה בעצם... פה לא התכנסה לראשונה הכנסת הראשונה. אנחנו נגיע גם למקום שבו הכנסת התאספה לראשונה, אבל כאן התאספה הכנסת הראשונה.
הכנסת הראשונה שנבחרה בט"ו בשבט תש"ט, כן, יום הולדת לכנסת ט"ו בשבט, אנחנו בט"ו בשבט הקרוב חוגגים 75 שנה לכנסת, התכנסה לראשונה בירושלים, ירדה לתל אביב, וחזרה אחרי כמה חודשים לירושלים, אחרי 11 חודשים חזרה לירושלים, והספיקה להגיע לבניין הזה, ואז להתפזר, והיו בחירות מוקדמות. ככה זה, ככה זה מאז ומעולם. מה? הם מתכנסים פה מאמצע 1950 עד 64. סליחה, 66. 66, חודש אלול. זה נושא לסיור אחר, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אבל... כן. הם מתכנסים פה עד 66, ובחודש אלול הם עוברים... אני מציין חודש אלול, כי קדיש לוז אומר אז בתור, כשפותרים את הכנסת החדשה, שהוא שמח שהכנסת החדשה, הבניין שאנחנו מכירים היום, נפתח באותו חודש שבו נבנה בית המקדש השני. עכשיו תארו לעצמכם מה קורה ליושב ראש כנסת היום שיגיד דבר כזה. כן. אבל לא היה איש דגניה, זה בסדר. ואם מדברים על אנשי דגניה ואנשי הקיבוצים, אז לפני יותר מ-100 שנה, כשהבריטים כובשים את הארץ, עוד לפני תחילת המנדט, בימי השלטון הצבאי, מתחיל ארגון שנקרא כנסת ישראל. קשה לומר שהכנסת שלנו המשך של כנסת ישראל, אבל באופן כללי זה מדובר באותם אנשים. ההבדל הוא שלכנסת ישראל של תקופת הבריטים מצביעים בעיקר רק יישובים ציוניים, כן? זאת אומרת, קבוצות אוכלוסייה מסוימות לא מצביעות לגוף הזה ולא חברות בגוף הזה, אבל רבים מאותם אנשים שאחר כך הופכים להיות הוועד הלאומי, הם אלה שהקימו את הכנסת. וגרשון חנוך נבחר מטעם מפלגת הפועל הצעיר, והוא היה איש הפועל הצעיר כל חייו, גם הרבה אחרי שהמפלגה הזאת כבר נעלמה מעל במת ההיסטוריה. אז בין הדברים שאנחנו מוצאים את החוברת הזאת, שתוך כדי שוברים על החפצים בדירה, ספר תעודות תרע"ח תש"ח, כל ההודעות, המנשרים, המודעות של אותו גוף, של הוועד הלאומי, שמנסה לארגן כאן חיים דמוקרטיים בארץ ישראל. וכשפתחתי את החוברת הזאת לפני חודש, לעיין ולראות מה קורה בה, אני מיד אחזיר את זה לשקית, כי אין הרבה עותקים מהדבר הזה, אני רואה יפו כסלו תרע"ט, נובמבר 1918, המלחמה בדיוק הסתיימה, הגליל שוחרר על ידי הבריטים, מידי הטורקים, בשותפות גם חיילים עבריים, וככה. הנחיצות בבית לאומי לעם ישראל לא הורגשה בכוח אלמנטרי כל כך כמו עכשיו. בזמן השינויים הכבירים האלה, בני עמנו, בכל ארצות פזוריהם, יצטרכו לתבוע בקול חזק את זכות קיומם. ועלינו, בני היישוב הארץ ישראלי, הוטל בימים היסטוריים אלה תפקיד גדול ואחראי יוצא מן הכלל. תחת הנהלת ההסתדרות הציונית, הנושאת את דגל תחיית עם זה עשרות בשנים, צריכים אנו להימצא בשורה הראשונה בין תובעי זכות העם והשבת ארצו. הניגודים הפנימיים בין בני יישובנו לא גדולים הם בהשוואה ליחסים הניגודיים השוררים בתוך עמים אחרים. אל נגדיל אותם בכוונה ואל נבליט אותם בלי צורך. לא נמרצים הם הניגודים הכלכליים ביישובנו, זה שהרכוש עוד לא הגיע לידי התפתחות והעבודה רק התחילה לפלס לה את הדרך. לא קשה לעבור על ההבדלים בהשקפות הדתיות, אם רק תהיה הכרה של חופש הדעות ויהיה רצון לבי לנגוע שלא לצורך בדעת חבר. על כל ההבדלים הקטנים השונים קל להתגבר מתוך המגמה היסודית המאחדת את בני היישוב כמעט בלי יוצא מן הכלל. וזה באמת נכתב לפני 105 שנה. אני לא... זה לא נכתב היום בכלל. בכל מקרה, אותם אנשים, אנשי הפועל הצעיר והפועלי ציון, כן, מפלגות שאנחנו נתקל בהם עוד קצת בסיור, הם פועלים בארץ, ומפלגות האלה ממשיכות ומתקיימות. יש גם מפלגות שלא היו חברות בכנסת, אותה כנסת ישראל, כן, המפלגות הלא ציוניות, שחלקן עדיין איתנו פה בכנסת, אבל הגוף הזה באמת מנסה לארגן את היישוב, הופך לגוף שגם שותף להקמת הסוכנות, וחברים מתוכו בסופו של דבר הקימו את המועצה הזמנית שתחתום על מגילת העצמאות. ואחד מהאנשים האלה שהוא חבר מאוד מאוד טוב של גרשון חנוך, רק שנייה אחת, אני אוציא שני דברים מכאן. אצל מי שמתי את הספר? באמת אחד מהאנשים האלה זה
תודה רבה. אחד מהאנשים האלה זה יוסף שפרינצק, אחד מהחברים של גרשון חנוך למפלגת הפועל הצעיר. וכשאני אומר מפלגת הפועל הצעיר, כאן אנחנו עם יוסף שפרינצק בגינה שמעבר לבניין כאן, כן, גן המנורה, מה שהיה פעם היום, זה גן הסוס. החלפנו את המנורה בסוס, אבל לפחות המנורה עדיין קיימת במקום אחר. זה מטקס, הטקס שבו שפרינצק מניח את המנורה ליד הכנסת. אנחנו, בניין הכנסת זה הבניין עם פיגומים, הגן נמצא מהצד השני, החלטתי לא לעבור דרכו לחסוך בזמן. אז דילגתי על השלב הזה. ומה שמעניין באנשי הפועל הצעיר, מפלגת הפועל הצעיר התפרקה עוד בזמן המנדט, ויחד עם תנועת אחדות העבודה הם הופכים להיות חלק ממפאי. כן? אחדות העבודה זה של פועלי ציון. אמרו פעם שביפו איך אדם מחליט אם הוא מצטרף לפועל הצעיר או לפועלי ציון? זה פשוט מאוד. האכסניה שבה הוא ישן בלילה הראשון ביפו מכריע. אם הוא הולך לאכסניה של אנשי פועל הצעיר, הוא איש פועל צעיר. אם הוא הולך לאכסניה של פועלי ציון בלילה הראשון, הוא איש פועלי ציון. זה מאוד פשוט, הבדל אידיאולוגי ברור. וכאן פגישת פועלי ציון ב-1955, ביניהם שפרינצק, אחד מהחברים של גרשון. רגע, מה שאני מוצא את ה... ובערך מאותו זמן, קטע שנכתב קצת לפני התמונה הזאת, שימו לב, אנשי העלייה השנייה, כן? שנות ה-50, תחשבו מה עבר עליהם ב-40 שנה. הם ראו פה שלוש מדינות שונות שפועלות כאן. לפחות השתיים הראשונות לא כל כך בעד עם ישראל, לגבי השלישית עוד צריך לראות. וככה הוא כותב. עיתון הפועל הצעיר, 1954. בכנס הוותיקים בפתח תקווה. עוד בדרך, באוטובוס המיוחד מתל אביב לפתח תקווה, התחילה שמחת הפגישה. והיא שהייתה העיקר באותו כנס מופלא של הוותיקים. יותר מן הנאומים, ואפילו יותר מן הסדר והארגון למופת והתוכנית האמנותית, לב שנח שאל זה את זה בהומור, המיוחד לשדה עלייה השנייה. זאת הייתה התמיהה הראשונה. כל עיקר ההנאה של כל אחד לגבי עצמו ולגבי אחרים. הפנים חרושים קמטים, אך לא יגון. מחייכים, לא חיוך נוחשה ומלאכותי, כמו בימים ההם, אלא פתוח וגלוי, כמו בימים ההם. סליחה, לא חיוך נוקשה ומלאכותי כמו בימים האלה, אלא פתוח וגלוי כמו בימים ההם. חיוך של טוב לב וסבלנות אין קץ. כשירדנו מן האוטובוס להרחק מבית הפועלים של הימים ההם ומן ההיכל של היום, וראינו את הדגלים ואת השוטרים במדי החג שרמזו לנו באדיבות ללכת באמצע הרחוב, לא יכול היה אחד מאיתנו, והוא לץ שקט מוותיקי השומר, שלא לגשת לשוטר אחד לשאול איך הולכים כאן לבית הפועלים. אחר כך בפנים ההיכל בהפסקות שבין נואם לנואם, פניהם אנחנו מכירים אתמול שלשום וכמעט לא נשתנו, רק נזדקנו קצת. אבל נשאר להם החיוך בעיניים. היה עולה הרהור בלב. מה סודם של אלה? האם היו אנשים אחרים? לא. חס ושלום, הרי אני מכיר אותם. מובן היו ביניהם אנשים טובים נפלאים, וכמותם ישנם גם היום זקנים וצעירים. אך בדרך כלל אותם האנשים, אלא שהעבודה והחזון עשו אותם אחרים. האם אין חיינו עתה קלים מדי? אז זה לכנס הוותיקים. תחשבו על האנשים האלה, סופרים, מחזאים. הוא באותו זמן היה מנהל הספרייה הציונית, הוצאה לאור של התנועה הציונית, כן? יושב ראש הכנסת, ובזמן שהם מנסים להקים פה מדינה, הם גם עסוקים בשאלות של איך היה פעם, ונתקל גם בכל מיני ויכוחים שהיו להם, תוך כדי עבודה גם, נדבר גם על שמואל דיין ואחרים, מדברים על דברים שהיו פה לפני 40 שנה, ועדיין מתווכחים מי צדק ומי טעה. אבל מתגעגעים מאוד מאוד לתקופה שהם היו נערים בארץ שאין בה שום דבר חוץ ממלאריה וביצות. בואו, אנחנו ממשיכים. לא תכנתי לדבר על בניינים כל כך הרבה, אבל אם כבר, אז נדבר קצת על הבניין. מאחורינו בית כנסת ישורון, שנבנה כבית כנסת מרכזי של ירושלים, נחנך כמניין תפילה פרשת נוח לפני כמעט 100 שנה, כלומר פרשת נוח הקרובה היא 100 שנה למניין, לא לבניין. הם נדדו בירושלים כמה שנים, אתם יודעים, כל בית כנסת מתחיל בתור קבוצה של אנשים, ואז, אתם יודעים, לסוף כסף לבנות בניין זה תהליך מאוד מאוד ארוך. אנחנו לומדים את זה על בשרנו עכשיו. לקח כמה שנים עד שהם בנו את זה, הבניין נבנה בשנות ה-30. זאת אומרת, בית הכנסת לא נבנה. נבנתה הספרייה של בית הכנסת, ואז נגמר הכסף. אז הספרייה של בית הכנסת הפכה לבית הכנסת, האדריכל היה מאוד מאוכזב, האדריכל אלכס פרידמן, אז הוא היה שותף זוטר במשרד אדריכלים,
יותר מאוחר הוא יבנה פה עוד כמה בתי כנסת, אנחנו ניכנס לאחד מהם. בונה כאן גם את בית המעלות שעברנו עליו, וגם את היכל שלמה ובכנסת הגדול ומלון מלכים. בגדול הוא בונה את הרחוב הזה. מה? אלכס פרידמן? ככל שאני יודע, לא. אני לא מספיק בקיא בתולדות חייו. אני רק יודע שאני בתור ילד התפעלתי גם בכנסת שהוא בנה בבית וגן. הוא היה אדריכל של בית כנסת בית אריאל בבית וגן. הוא בנה הרבה. בנה הרבה מאוד. ויש גם דמיון אדריכלי בין שלושת בתי הכנסת שהוא בונה כאן ברחוב הזה. אנחנו ממש רואים את שלושתם כאן בזווית הזאת. ויש גם לא רק דמיון, גם שלושתם נבנו כבית כנסת מרכזי של ירושלים. אז ככה זה עובד. והסיבה שאני עובר כאן היא בגלל אחד המתפללים שהתפלל כאן, יהודה קופמן או קאופמן, שנודע גם בשם יהודה אבן שמואל. מי שמזהה או לא מזהה את השם, מי שמכיר את ספר הכוזרי בכריכה לבנה, אז זה המהדורה שלו. כן, זאת המהדורה שלו, ספר הכוזרי במהדורה לבנה, ואבן שמואל זה השם הבן שלו. על שם הבן שלו, את השם הזה הוא עוד אגב בחר לפני שהבן הזה נהרג. הבן נקרא שמולי קופמן, אבל יודע יותר בתור שמוליק של זוהרה. של זהרה, סליחה. של זהרה, כן, סליחה. שמוליק של זהרה. ומשפחת קופמן הייתה, אבן שמואל מתפללת כאן, בכנסת ישורון. איך אני יודע? כי יש שלט הנצחה בפנים לשמוליק, בית הכנסת. זו הסיבה היחידה שנתקלתי בזה. ובתחילת שנות ה-50, ממש לאחר מלחמת העצמאות, יוצאים שני ספרי זיכרון, ספר הזיכרון של שמוליק וספר הזיכרון של זהרה לב יטוב. ויש סיבה שאני מזכיר את השם זהרה, למרות שפה זה בכנסת של שמוליק, אבל אנחנו נתקל בזה בהמשך. וגרשון קורא בספרים האלה, ספרי הזיכרון שיוצאים ממקום המדינה, וכך הוא כותב: הנוער הישראלי והשפעתו על הגולה, עם קריאה בספריהם של שמואל קופמן וזהרה לב יטוב. וזו הפעם האחרונה שמזכיר את השמות שלהם, המאמר לא עוסק בהם בכלל. בפרקים האלה אינני מתכוון לדבר על הנוער כבעיה, אלא על הנוער כפתרון. ואני מתחיל בהנחה כי הדור הצעיר בישראל הוא התשובה לשאלה הנוקבת ביותר של התינות בדורנו. במה תוכל ארץ ישראל, כלומר היישוב כולו ולא המדינה בלבד, לשמש שוב מרכז לאומי ולהיות לאור לכל העם בתפוצות? והנושא הזה של הדור הצעיר בארץ משולב בנושא שני. האם נוכל לראות בישראל את הגשמת רעיונו של אחד העם, או את חידושו של הרעיון הזה? היש מדינת ישראל יסוד והתחלה למרכז לאומי ממש? היש מזיגה, לפחות בדור הצעירים, בין עם וארץ? כי העם והארץ יחד ייווצרו. זאת הייתה תקוות הציונות הסינתטית, ובעיקר של העלייה השנייה, לפי ביטויו של אליעזר יפה מטובי אנשיה. וההנחה שאני מניח כי תשובה לשתי השאלות גם יחד היא זו: כי דור הארץ על הישגיו, תכונותיו וסגולותיו, הוא אחד מערכי העצמאות שלנו המחושיים ביותר, ועל כן גם משפיעים ביותר על היישוב והעם כאחד. על המלחמה הרעיונית בין הרצל ואחד העם נוותר כרגע, מאמר ארוך. ומי שרוצה לראות את אותו נוער שגרשון חנוך מדבר עליו, אז יכול לבוא לפה כל בוקר לראות את בית המדרש של הגמלאים בני ה-80-85, החברים של ההורים שלי, כן, הנוער של שנות ה-50, מגיעים לכאן כל יום, יש להם בית מדרש וכולל. גם ארוחת צהריים. מה? גם ארוחת צהריים, כן, כן. באים לפה מכל רחבי ירושלים, הכולל של כנסת ישורון. מה זה? כן. אז הנוער עדיין פה. הם פה לא כל כך נוער, אבל הם עדיין פה. כן, באמת חבורה מאוד מאוד מעניינת, והם לומדים כל יום. אנחנו ממשיכים מכאן, אנחנו ניכנס אדריכל אלכסנדר לישורון, וכן כן, רק כל מקום קיבל, כאילו בכל מקום קיבל יותר כסף להקשיב, לא, זאת אומרת, לא כסף לעצמו, לבנייה. כן כן, כל פעם עצרו לו את התקציב, בכנסת האחרון, בכנסת הגדול, סוף סוף נתנו את התקציב, אמר פה אני... עכשיו אין כסף לתחלק. זה כבר לא בעיה שלו. בית המעלות. בית המעלות, ישורון. לפי הסדר ההיסטורי... לא בלי הסדר, לא משנה, בקו... כנסת הגדול, היכל שלמה ומלון המלכים. בכנסת הגדול שהוא הכי חדש. כן. היכל שלמה. היכל שלמה ומלון המלכים שאני חושב נבנה... רעננים. מה? רעננים זה היכל שלמה. מה זה? רעננים הוא חלק מהיכל שלמה. הוא בתוך היכל שלמה, אנחנו נכנסים לרעננים. בואו. אנחנו עכשיו נעשה סיבוב קצר באבן גבירול, סיבוב מעגלי, ונחזור חזרה. אתם תשארו פה, אני אבוא לצד השני.
טוב, אני שכחתי... טוב, קצת פדיחה, שכחתי להדפיס איזושהי תמונה, ותצטרכו להאמין לי שאיך שאתם עומדים עכשיו, יש תמונה כזאת, נשלח אותה בקבוצה של הסיור, של בן גוריון ואנשי הממשלה, יוצאים ממשרד ראש הממשלה כאן, גולדה וכל החבורה, אשכול וכולם. אתם יכולים לנחש, אגב, מי מהממשלה בשנות ה-50 הולך אחרון בקבוצה ואף אחד לא מדבר איתו? בדיוק. בגין לא ממשלה, משה שרת. שבע לכם, הוא האחרון בסיור. אני לא יודע, הוא האחרון בתמונה, אני לא יודע להגיד יותר מזה, אבל הוא... סליחה, הוא האחרון שמצולם שמה, והם כולם הולכים כאן ברחוב, בכיוון הזה. לאיפה הם הולכים? מה? לבית... בנצי. הם הולכים לבית של הנשיא, פה. ממש אתם רואים את האוטובוס שם, צריף נמצא שם. נחלוף, אולי נעשה סיבוב ככה, להסתכל על בית הנשיא ולחזור. ואנחנו ממשיכים אחר כך להקיף את המוסדות הלאומיים, אנחנו בצד האחורי של המוסדות הלאומיים. אנחנו נמצאים במשרד ראש הממשלה, יש כאלה שטוענים שהמשרד פה של בן גוריון בצד הרחוק מקינג ג'ורג' לזכר אותו אירוע פיגוע שנעשה כאן בזמן מלחמת העצמאות. מי מקבל את המשרד הקרוב לאיפה שהיה פיגוע? משה שרת, בדיוק. אמיתי לגמרי, כן? ככה זה עובד. אני לא, כמובן לא רומז לשום דבר, ואני לא נכנס לדברים האלה. וכשהם חולפים פה לפני הרחוב, הולכים לפגוש את הנשיא, ואני באמת שפו להם שהם הולכים ברגל, כי לאמא שלי פעם היה משרד מול בית הנשיא של היום, וכשאני אומר מול, אני מכוון מול, כן? יוצאים המשרד של אמא שלי, מה שנקרא בית הדין הצבאי, כמוסד היסטורי, חוצים את הכביש ואתם בבית הנשיא. אנחנו נגיע ממש ליד שמה. והנשיא הגיע לביקור אצלה במשרד, ביקור רשמי. אז בבוקר הביקור מגיעים שני מאבטחים למשרד של אמא שלי, בודקים את החצר, כן, בודקים שאין שם אף אחד שמסוכן או משהו כזה, עושים סריקה, ואז מסמנים כזה, ורכב יוצא מבית הנשיא, חוצה את הכביש הרכב. חבר'ה, זה לא עניין של עצלות, כן? אני גם לא אגיד מי הנשיא, כי לא חשוב. אתם יכולים לנחש, למה אני לא מזכיר את השם שלו? והוא חוצה את הכביש, לא יכול, כן? אסור להם ללכת ברגל. כן? אם היה פה משרד ראש הממשלה ועדיין היה פה נשיא היום, אם בשביל לצאת פה ברגל, היו צריכים לשים צלפים על הגגות ולחסות פה את כל החלונות ו... חבר'ה, זה לא עובד. זה לא דויה, כי בשבת הוא יוצא והולך לבית הכנסת. מי? הנשיא הנוכחי. כל הנשיא. קודם כל, הנשיא הנוכחי הוא שומר... ככל שנדע הוא שומר שבת, לא, אבל זה כי אין ברירה, כי זה שבת, והנשיא הנוכחי מסורתי. הם מבטחים. זה לא כי הוא... זה כי זה מה שהמבטחים אמרו. בשבת הם נותנים לו ללכת ברגל, לא היה אדם דתי, אבל... כשלא שבת, אז לא עושים. בוא נראה ש... כן. אז כשהם הלכו פה, אותם אנשים בשנות ה-50, לבקר את הנשיא ולהתייעץ עם הנשיא, הם לא ידעו, אני חושב שהם לא ידעו איפה נמצאים. אנחנו נמצאים בעצם, אמרתי מוסדות הלאומיים, אבל זה נבנה בסוף שנות ה-20, תחילת שנות ה-30, זאת אומרת העבודות על הבניין כאן ממש מקבילים למאורעות תרפ"ט, בערך באותו זמן, אני יודע כי... האדריכל שבונה את המקום מגיע לכאן לפקח ומוצא את עצמו מסופח לכוחות ההגנה בירושלים, כותב את זה גם לא מעט בזיכרונות שלו. וכל האזור שנמצא כאן, מעבר לשנת רחביה שאנחנו מטיילים בה, אנחנו נמצאים ליד, ממש קרוב למנזר רטיסבון, והמרחב כאן נקרא גם חצר רטיסבון או מחנה גדודה. זה, אבל למדתי מתמר ירדני, בכל האזור של רטיסבון, בכיוון איפה שעמדנו, קוראים לשכונה הזאת מנשיה. כן. אנחנו חלפנו, אולי ראו להגיד, כשעברנו מבית העם לבניין הכנסת, חלפנו לפני בניין בצלאל, כל השכונה, יש שם שכונה של בתי מידות ערביים, שכונת מנשיה נוצרית, זה נכון, לא מזכירים אותה הרבה, ויותר גרוע, יש כאלה שמזכירים אותה בשם אחר בכלל, של שכונה נוצרית אחרת שנמצאת פה ליד. אל אמירה. כן, זה אל אמירה, ובכלל מערבבים ביניהם. מול ברשת הגדול, אומרים לך שלמה, כן. איפה שהיה פה מלון ארץ ישראל, הבתים האלה לא התקדמו, זה אל אמיר הנסיכה, מנשיה זה הפרווח, כמו כן. ברבן. אגב, משהו מעניין, זאת אומרת, השכונות היהודיות בתקופה הטורקית נבנות במדרון, כל שכונות הנחלאות. מי שבונה על הקו הגובה, מי שבונה על הגובה זה שכונות נוצריות שנבנות כאן במרחב, בעיקר נוצריות, ומנשיה אחת מהן. כנראה יש סיבה לדמיון השם עם השכונת מנשיה ביפו. ולצד השכונה הזאת יש כאן שטח ריק שעליו נבנו צריפי גדוד העבודה, הפלוגה הירושלמית של גדוד העבודה, שמי שעומד
בדרך כלל רחוב מאוד שקט, שמי שעומד בראשה בהתחלה הוא הזקן, הלא הוא יצחק שדה, יש כמה זקנים, אני יודע, אבל הוא היה הזקן הראשון ככל שידוע לי, והוא קיבל את התואר הזה גם בגיל צעיר יחסית, ויצחק שדה הוא המפקד הראשון שלהם, או המנהיג הראשון שלהם יותר נכון, הם אנשים, הם עוסקים בחציבה, הם גדוד של חוצבים, הם הקימו לא מעט, אותה פלוגה ירושלמית תתפצל למספר יישובים, או למספר נקודות יישוב, אפשר לקרוא לזה ככה, בגבולות ארץ ישראל. רגע, אתם פשוט תסתכלו על, על הצריף פה מאחוריי, הצריף כאן, ואז אולי אני אבוא למקום שבו לא חוצים אותי במכוניות האלה. אני בחיים, אני באמת, אני נמצא פה הרבה ברחוב, לא חושב שאי פעם ראיתי כל כך הרבה מכוניות עוברות פה. זה לא... מה זה? השיירה, כן, זה בדיוק השיירה של הנשיא. וכן, אמרנו, פלוגת הפלוגה הירושלמית של גדוד העבודה, היא בונה את רמת רחל, היא בונה את שכונת הפועלים של ליד שכונת בית הכרם, היא בונה, אחר כך חבר'ה משם יבנו את עין כרמל, בערך, זה קצת יותר מורכב מזה, אבל עין כרמל גם קשורה לסיפור לאחר קום המדינה, והם בונים גם נקודת יישוב נוספת שנקראת ויה נובו, שנמצאת ב... אז זה תלוי. יש כאלה שיגידו שרוסיה, יש כאלה שיגידו שזה אוקראינה, זה בחצי אי קרים. אבל זה גם חבר'ה מהקבוצה הזאת שמחליטים להיות נאמנים לסטלין עד הסוף, וב-1926, לפני 100 שנה, נוסעים ל... מה? אז מה? חלק מהם חזרו ארצה, אחרי הרבה מאוד שנים. מי שכותב ספר רומן, לא בדיוק תיעוד היסטורי, אבל רומן, זה נתן שחם עצם אל עצמו, שהוא מתאר דמות כזאת שנוסעת לויה נובו וחוזרת לארץ לשנות ה-70, והייתה מישהי שמת חזרה וכתבה על זה ספר. אבל שניים שלושה שרדו את זה. ובוא נגיד שיש כמה תיאורים של אנשים שנוסעים לשם, מחפשים את אלקין בשנות ה-50 ושואלים איפה הוא וכו'. אז בתוך הדבר הזה, שימו לב לתיאור. כל תקופה והרומנטיקה שלה, וכמה נחפזות הן לעבור ולחלוף. התקופות אצלנו. מה מהר נגוזים הנאורים בעבודתנו? רק כעשור שנים מבדיל בינינו ובין תקופת העבודה במושבות. בעצם זוהרה, תקופה שכל כך הרבה מתום הילדות ומסירות הנאורים השקענו בה. וכמה רחוקה נראית לנו כבר כיום. כיום, אחרי העמק, אחרי המאורות הגדולים של הגדוד העברי ומלחמת תל חי, בתוך הבעיות הגדולות של קבוצה, מושב, גדוד, אחרי המוסדות הגדולים של בנק, סולל בונה, המשביר, ובתוך המצוקות הגדולות של חוסר עבודה, יציאה, ייאוש ורפוי ידיים, בסיפוק צרכים ובפתרון שאלות, שכולם יחד גדלו ועלו מעל יכולותינו וכוחותינו הדלים. ושבעד כולם יחד, שילם הציבור מי בנפשו ומי בדמו ומי בחלום נעוריו. כמה רחוקים כבר מאיתנו ימי קטנות אלה. עוד מדברים פה על ישיבה אל המושבה. פה ושם נעשות גם פעולות. נכנסים מאות פועלים, ייכנסו מאות וטוב שייכנסו, ואף על פי כן זה כבר לא זה. כך שוטף נהר זיכרונות, העניינים היו קטנים, ומצומצם היה היקף, ואנחנו כל כך תמימים, כל כך מאמינים, ועכשיו נהשיבו לי את ילדותי. אדר תף ריש פי דלד. כן? הילדות שנעלמה לה לפני 110 שנה. אז אנחנו בצריף הזה, אז אמרתי, החבר'ה שהלכו פה, אנשי הממשלה שעברו פה, אגב, הסתכלתי לתמונה, עשיתי לחפש שמות, אנשים שהיו בממשלות הראשונות, לא מצאתי שם אף חבר גדוד, אבל בן גוריון ויצחק בן צבי, ששניהם גרו פה בסמיכות, ממש, כן, בן צבי כאן, בונה לעצמו צריף, ובן גוריון גר ממש מעבר לפינה, שניהם היו בני בית בגדוד העברי, בפלוגה ירושלמית, הפלוגה ירושלמית שהכן שהוא היה כאן צריף חדר האוכל שלהם, מחלו כקיבוץ, הם התנהלו כקיבוץ כבר כאן לפני שהם עלו לרמת רחל, ויצחק בן צבי ודוד גרין, שניהם היו אורחים קבועים בחדר האוכל ואוכלים איתם, ומרדכי שלום גם מספר שכאשר נולדה לתינוקת, אחת הילדות הראשונות פה בגדוד, הם חיו פה לפחות 4 שנים בצריפים כאן, בצריפים זה מילה, understatement למה שזה היה, ומתארים, מרדכי שלום מתאר שהם צריכים לקלח את התינוקת. אז לבן צבי ולדוד גרין הייתה גיגית משותפת, והם פשוט שלושה אנשים היו צריכים להעביר את הגיגית מצריף לצריף כל ערב במקלחות, כי זה מה שהיה, כן? ככה חיו פה. הצריף הזה נשכח. ולפני כ3 שנים, בשיא הקורונה, ממש בהתחלה של הקורונה, הוא התגלה מחדש על ידי כמה אנשים. אחד מהם זה אילן אזרחי, שהוא תושב השכונה, המשפחה שלו הקימה פה את השכונת רחביה, ממש מהראשונים לפני 100 שנה.
והצריף מתגלה פה אחרי שנים, ונוסף פה גם השלט הזה של, של המועצה לשימור אתרים. אני מקווה שזה שומר. אני לא יודע איך זה ישתמר כל השנים, זאת אומרת, קרוב ל-100 שנה הוא פשוט עמד פה, ונסתר מלב. אז זה הצריף, המשולש הזה. מה? המשולש פה. תקלו, כן, כן. מאחורי העצים, תחת לעץ הברוש, אתם רואים משולש, משולש עץ, המאורות הגדולים של גדוד העבודה, זה מה שנשאר מהם. אז אני מתלבט רגע. אנחנו לא נכנסים, אז אני כבר אעמוד פה ודבר על זה כאן, ואנחנו, במקום שנלך ככה, שתי דקות להסתכל על יד בנפי ונחזור, מי שמכיר, מכיר, מי שלא, זה באמת כדאי לבוא לבקר שם. התמונה האחרונה של גרשון חנוך, ואני מאוד מקווה שאת זה כן צילמתי, אז התמונה האחרונה של גרשון חנוך מצולמת כאן בצריף של הנשיא. גרשון חנוך היה, עבד כאן בבניין הזה, היה מנהל כן, הנמוך יותר, זה גרשון חנוך. השני זה הנשיא, נשיא המדינה. אני אעביר את זה ביניכם פשוט. ואפשר להעביר את זה ביניכם. והם באמת, הם שניים אנשי עלייה שנייה, הם, לא, שניים אנשי עלייה שנייה, הם גם מכירים הרבה מאוד שנים. מהצד השני של התמונה הזאת תראו את, את המברק שיצחק ורחל ינאית בן צבי שולחים לחתונת הכסף של גרשון ויונה חנוך. הייתה חתונת כסף וגם שמחת נישואי בנם הבכור, גיורא, שנזכיר אותו מיד, היה לו חלק במאורע שקשור לבניין הזה כאן, לגיורא, ושולחים להם מברק, אני אפשר לצלם את זה למצלמה את המברק של ה... הצד השני, מה זה? כן. מקווה שלא דורסים אותי, תביא. רגע. אבל הוא רוצה לצלם אותם. כן, אפשר לעשות... אז זה ה... מקווה שרואים, כי זה המברק. כן, לידידינו היקרים, הלנה וגרשון חנוך, ארלוזורוב 14, אנחנו מיד נגיע לבניין שם ברחוב ארלוזורוב 16, אז זה לא טעות. לידידינו הוותיקים, לחתונת הכסף ולקללות הבן, שפע ברכות ומזל טוב, יצחק ורחל בן צבי. זה חברים הטובים כאן. זה גם מאוד סמוך למותו של גרשון חנוך, אז כמה הורים שהתלכתו פה ביחד, שמחים ועצובים. זה היה בחנוכה 1955, זה ממש סוף 1955, סמוך למותו. זה התמונה האחרונה, כמו שאמרתי, קצת לפני כן צולמה אותה תמונה האחרונה, שבא בתור מנהל הספרייה הציונית, כן, ההוצאה של התנועה, הוצאת הספרים של התנועה הציונית, הוא הוציא לאור כרך א' של כתבי הרצל, הרצל כתב הרבה יותר מהספרים המפורסמים, ומוסר את זה לנשיא, כן? יש לו תיאור יפה של יוסף שפרינצק, מאותם שנים, כמה חודשים אחר כך שהוא נפטר, אז יוסף שפרינצק מתאר במסע הלוויה, שרק לפני כמה שבועות שוב נפגשו ודיברו, כמו לפני 40 שנה ותכננו, את המשך המפעל הספרותי. כן? סך הכל אנשים צעירים בני 60, יש להם עוד הרבה, הרבה הרבה מה לעשות. אז זה הסיפור הזה. וכדי שנכיר יותר את הבניין המוסדות הלאומיים, אנחנו חוזרים לצד שלי. אני מרגיש מאוד בנוח להדריך כאן עם רמקול בשעה הזאת, גם בגלל הרעשים ליד, וגם בגלל שאנחנו בבניין הסוכנות ואחרי 6:30, אז לכמה אנשים אנחנו כבר יכולים להפריע עכשיו פה בבניין בפנים? לצערי, הבניין הזה לא פתוח לסיורים לקהל, ואני אומר את זה לצערי כי כבר הדרכתי פה פעם סיור בפנים. מטעם ההסתדרות הציונית, ויש פה כמה דברים מאוד מאוד נפלאים, כמו החדר פה למעלה, החדר של ויצמן, הוא נקרא חדר ויצמן, כי כאן השביעו את הנשיא לראשונה, זאת אומרת, כאן, בחדר הזה נפגשה בפעם הראשונה האספה המכוננת שהתכנסה כדי לכונן חוקה, ואז החליטה שהיא לא עושה את זה כי לא בא לה, והופכת להיות הכנסת. אז מי שלא מכיר את תולדות הכנסת, בט"ו בשבט התכנסו 120 איש כדי לבנות, לכתוב חוקה. מה שנקרא, אנחנו עדיין מחכים. כן. והם התכנסו כאן לראשונה, הם בוחרים, הם מקבלים מספר החלטות. החלטה אחת זה להפוך להיות הכנסת. החלטה נוספת זה לבחור את הנשיא הראשון, הנשיא ויצמן. אגב, לא באמת, זאת אומרת, ויצמן היה הנשיא של המדינה שהזמנית לפני קום המדינה, בן גוריון היה ראש הממשלה הזמנית שלפני קום המדינה, שפרינצק היה יושב ראש האספה, המועצה הזמנית שלפני קום המדינה, איכשהו, אותם תפקידים המשיכו גם אחרי קום המדינה, כן? המשך מאוד מאוד ישיר, כך היה, והם מתכנסים בחצר. זה מה שקורה כאן ב-48, ולכן הספר שנכתב על המקום, אולי נראה את זה אחר כך, יש לי אותו בתיק, נקרא הבניין שהוליד מדינה, כן, של מרדכי נאור, מקווה שאמרתי את השם נכון. בכל מקרה זה מרדכי נאור, וזה הבניין הזה.
האדריכל של הבניין הזה הוא, אפשר לראות ב... כשנכנסים, לא הצבעתי על זה, אבל אפשר לראות את השלט שכתוב עליו, א', רטנר, כן, הלו יוחנן רטנר, רק זה בתקופה שהוא עוד לפני שהוא התעברת, אז הוא היה עדיין אויגן, אויגן רטנר אדריכל, מי שהיה אמור להיות הרמטכ"ל הראשון של מדינת ישראל, וסירב. ובן גוריון לא סלח לו על זה. להגיד לא לבן גוריון זה מסוכן מאוד. לא כל כך פשוט, נכון. אבל... הוא היה חבר של יצחק שדה, הוא עשה את תוכנית ההגנה על... תוכנית הגנה על חיפה, הוא יחד עם יצחק שדה, הוא אחד משני, יחד עם יצחק שדה ביחד, הם שניהם מקימים את הפלמ"ח ובונים את התוכניות של הפלמ"ח, הוא היה ראש אגף תכנון הראשון בצה"ל, וזה שמלמד יחד עם יצחק שדה, מלמד אנשים איך להילחם, כי התפקיד האחרון שלו בצבא של הקיסר הרוסי היה ראש מטה דיוויזיה במלחמת העולם הראשונה, ואדם ידע משהו. כשאומרים לכם שלא היו קצינים בכירים ומדברים על מייק סטון שמגיע מאמריקה ללמד אותנו איך להיות חיילים, בין היתר זה כדי לטאטא ולהשכיח את יוחנן רטנר, כתב... כן, הופך להיות נשיא הטכניון יותר מאוחר, והוא גם האדריכל של מדרשת שדה בוקר. כי הוא ובן גוריון היו צריכים להשלים מתישהו בשנות ה-50, אז כדי שישלימו ביניהם, מישהו הגה את הרעיון, נביא אותו לבן גוריון שהוא יהיה האדריכל של המדרשה. אז הם מצלמים ביחד, יש לנו סיפור מורכב. אויגן רטנר, אמרתי, מגיע לפה ב-29, הוא זכה בתחרות כדי לבנות את הבניין הזה, כדי להיות האדריכל של הבניין, הייתה תחרות. ובאופן מפתיע נבחר בן אדם שאף אחד לא מכיר ולא חבר באף מפלגה. זה באמת מפתיע, כי היו אנשים גם אחרים שהתחרו על הדבר הזה. ובמאורעות תרפ"ט הוא מוצא את עצמו כאן, הוא מגיע לפקח על הבנייה, ומוצא את עצמו כאן פתאום מנותק מהעיר חיפה, ומסתפח כאן להגנה, עובד עם רחל ינאית, נוסע למוצא, הוא זה שמנסה להציל את משפחת מקלף, הוא מחלץ משם את אימא של מרדכי מקלף, היא מחולצת בחיים, אבל... זה לא עזר כל כך הרבה, זאת אומרת, היא יוצאת ממוצא בחיים, אבל היא נפטרה למחרת מפצעיה, והוא מנסה להגן שם על השרידים, וכמובן לומד משהו על איך מתנהגים הישראלים שגרים פה במרחב, בניגוד לאלה שלמדו אצל הצאר הרוסי איך נלחמים, כן? יש לו הרבה מה לומר, בוא נגיד ככה, אחרי המאורעות האלה, לגבי מה שצריך לעשות. גם היה איש מאוד מאוד מיוחד, אני אגיד רק דוד אחד על אויגן רטנר, ואני אחזור אליו בסוף ההדרכה פה, כי זה, יש משהו חשוב לגביו שמתחבר פה בעיניי לכל הדברים. כשהוא עלה ארצה, הוא לא סיפר לאף אחד מה הייתה הדרגה האמיתית שלו בצבא הרוסי. כן? הוא היה ראש מטה דיוויזיה ומח"ט. לא סיפר את זה לאף אחד. אבל תוך כדי הוא מתנדב להגנה בתור חייל פשוט, ועולים עליו שהוא בעצם לא בדיוק חייל פשוט, ומהר מאוד הופכים אותו למדריך ומפקד, והוא לא ניסה להיות כל הדברים האלה. בסוף הוא גם נהיה המפקד הראשון של ארגון ההגנה. שארגון ההגנה הופך להיות ארגון שיש לו מוסדות ופיקוד ארצי, אז הוא זה שמקים את זה. אבל רוב הזמן הוא היה אדריכל. הוא גם חושב שיש קשר בין הדברים. אז זה הבניין שאנחנו נמצאים בו עכשיו. בשנות ה-20 מעבירים לכאן את הדבר הזה, זה צילום של אחד החדרים פה למעלה. אני חושב, אם אני לא טועה החדר פה, אני לא בטוח ליד המשרד של שרת. רגע, הייתי שם בפנים, זה אני אמור לזכור. בקומה השנייה בכל אופן, כאן בניין. מישהו יכול לנחש מה זה אגב? חדר מאוד מאוד מיוחד. זה חדר עבודה, הוא עכשיו לא כאן, הוא בבית וגן, זאת אומרת ליד בית וגן. זה החדר של הרצל. והחדר של הרצל הוא נודד... מה? כן, כן, ודאי, צריך לרמוז. זה החדר של הרצל, וכשמגיעים אותו לכאן, מי שמעבירים את החפצים לכאן מהרכבת, הם הפועלים של קיבוץ רמת רחל, לשעבר גדוד העבודה, ועמנואל בר חיים, המוכתר של רמת רחל, מציין שאיזה כבוד היה להם, כותב את זה ברמן, היום העברנו את חפציו של הרצל לבניין כאן. יושבים כאן עד שבונים את מוזיאון הרצל בשנות ה-50, ומעבירים את זה לשם. הבניין הזה גם רואה כל מיני אירועים. מה זה? שנייה, עוד לפני הפיצוצים, השביתה. פסח תף שין זין, אתם רואים פה על המדרגות האלה. גולדה מאיר וחבריה שובתים רעב כדי לשחרר את אוניית המעפילים מאיטליה, מנמל אספציה, פרשת לאספציה, אונייה שהבריטים מסרבים לתת לה לעבור. זאת אומרת, הבריטים עברו מלתפוס את המעפילים כשהם מגיעים לארץ, למנוע מהמעפילים לצאת. מנמלי אירופה, בכל מיני דרכים חוקיות יותר וחוקיות פחות. את האונייה הזאת מחליטים אנשי ההגנה לא לוותר הפעם, סליחה, אנשי הסוכנות היהודית, יש פה ערפול, כן? יש פה אנשים שהם גם בהגנה וגם בסוכנות היהודית, הם בסוכנות היהודית בבוקר, הם בהגנה בלילה, הבריטים יגלו את זה מתישהו, והם עושים את השביתה הזאת, 10 אנשים שובתים פה על המדרגות, כשמגיע פסח, שואלים את הרב הרצוג, מה לעשות? לשבות? או, כן, מה עושים? פסח צריך לעשות, שביתה צריך לעשות,
והרב הרצוג פסק לאכול את המצה שצריך, את המרור שצריך, לשתות את המלול וגומיו של ארבע כוסות, זהו. מה שעושים בדי חובה, בלי מרק, בלי קנה דלח ובלי מנה עיקרית. וככה הם עושים פה את שביתת הרעב, עד שהבריטים נכנעים ומאפשרים לעניה לצאת. מי שמסכם את הפרשה הזאת, זה גם מופיע בספר של מרדכי נאור, מתוך 10 שבטים מרכזיים, 5 היו בממשלות הראשונות של מדינת ישראל. אז האם זה בגלל שהם שבטו כאן, או האם בגלל שאז המנהיגות הייתה זו שעושה שביתות כאלה, אני לא יודע. מודעה של אספציה, אספציה, עיר באיטליה שלמרות שסבלה ממראות מלחמת העולם השנייה, האנשים בעיר נתנו למעפילים מהאוכל שלהם. תחשבו, המעפילים הגיעו לשם עם אוכל ליומיים, עד שעולים על אונייה ונוסעים, פתאום מחכים שם שבועות, וככה תומכים בהם. וכן, פיצוץ, 11 למרץ. איזה נמל זה היה, אתה יודע? מה זה? איזה נמל? לספציה, זה נמל באיטליה. עיר נמל באיטליה. פרשת לספציה, יש אפילו זה ערך בוויקיפדיה, אפשר לקרוא על זה שם. ומרץ 1948, אני דילגתי על אירועי השבת השחורה, שהבריטים מגיעים לכאן, שתים למקום, אפשר לקרוא על זה כאן. אגב, הבריטים יושבים שם מהבניין ממול, מלון המלך דוד, לא סתם, הבניינים יושבים אחד מול השני. אבל 11 למרץ, מישהו אחר שכנראה לא קשרים גם לבריטים, מביא לכאן מכונית תופת. אדם בשם אנטון דאוד, שמאוחר יותר ב-67 הוא נתפס על ידי השבק, כי הוא ברח לרמלה, וב-67 מגיעים אליו ואומרים לו, אנחנו עדיין זוכרים מי אתה, ואתה יודע למה אנחנו זוכרים אותך, יש לך שתי אפשרויות, או שאתה עובד בשבילנו, או ש... והוא הופך להיות משת"פ. סיפור מאוד מאוד מגלגל, אני שמעתי את זה מהשופט דוד חשין, שנחשף לפרשה הזאת בכל מיני דרכים מקצועיות, והסיפור הזה מתגלגל עד שהוא הופך להיות משת"פ של צה"ל בשנות ה-70, ככה לפי, זה מה שסיפר לי השופט דוד חשין, שהתחתן עם ליאורה חשין, זאת אומרת, ליאורה יפה, זיכרונה לברכה, נכדה של לב יפה, שניהל פה את קרן היסוד ונהרג פה בפיצוץ על ידי אותו אנטון דאוד, וכנראה מה שקרה לאורך זמן, אנשי הפתח הבינו שיש מישהו שמגלה סודות לצה"ל, כי צה"ל חושף כל מיני פעולות שלהם, ואתם יודעים, קודם כל חושדים ממי שהיה מלשן לטובתם, כן? כנראה הוא יכול להיות מלשן לצד השני, ואז הם מחליטים לספר, הם מחליטים ליזום אירוע נגד חיילי צה"ל, ולספר אותו רק לחמישה אנשים, על האירוע כולל אנטון דאוד, וכשהצבא מגיע לנקודה, אז הם מבינים ש... כן, הם מבינים ש... הם מבינים שבעצם הוא האיש שצריך לחסל, והסיבה ששופט חשי נחשף לכל דבר הזה, כי בתור מי שהיה אז עוזר בבית משפט עליון, הוא נחשף לתיק הרצח, שהיה דיון מי ינהל את תיק הרצח על הרצח של אנטון דאוד. כן? מה שנקרא, עד תעטף התפוך, בסוף מטיפה יחיתופון. אז זה הפיצוץ כאן, שנפצעים בו רבים וטובים, נהרגים פה 10 אנשים, ביניהם לייב יפה, שהוא מנהל את קרן היסוד פה לידינו. המכונית בהתחלה חנתה ליד המשרד של בן גוריון, שלא היה פה באותו זמן. בן גוריון היה פה מספר פעמים במלחמת העצמאות, אבל לא באותו יום. והשומר, אחד השומרים מנסה לגלגל את המכונית, כנראה מה שקרה, הוא מנסה לגלגל את המכונית הרחק, בתוך המעגל תנועה הרחק במשרד הראשי, וזה פשוט מתפוצץ תוך כדי נסיעה מול בניין קרן היסוד, ככה שרוב ההרוגים נמצאים מהאגף ההוא. הבניין הזה מחולק, אם כבר דיברנו, אז קרן היסוד בצד אחד, קרן קיימת לישראל בצד השני, והסוכנות היהודית לארץ ישראל וההסתדרות הציונית העולמית במרכז, המוסד המרכזי שמנהל את הדברים האלה, אלה המוסדות שבעצם מוקמים על ידי הרצל. ולכן כשהרצל מגיע לירושלים ב-1949, אנחנו ממש מתקרבים לתאריך של הלוויה השנייה של הרצל, כשהוא מגיע לכאן, אז אחרי שהארון עובר בקולנוע קסם, אז הייתה כנסת ישראל ישבה שם בתל אביב, אחרי שהוא עובר ליד הכנסת שישבה לפרק זמן קצר בתל אביב, מגיע לירושלים, ואת המסע בירושלים, המסע של הרכב לאט לאט שעובר בירושלים, מתחילים אותו כאן, בחצר הזאת. לעשות לוויה במקום כזה בירושלים זה לא דבר של מה בכך. ומכאן עובר להר הרצל. ותוך כדי שאני מכין את הסיור, אני עובר על כתבות שונות, ואני פתאום מגלה משהו מה שאני זוכר, המשפחה לא ידעה אותו, נכון? 20 בינואר 1956, זה פורסם בעיתון דבר יחד עם הספדים, הנהלת הציונות, אני קורא מקרים מהמודעה בעמוד הראשון של העיתון בדבר, בעמוד, כן? אז מודעות אבל היו בעמוד הראשון, כן? אחר כך נתתים אותם מעלה. הנהלת ההסתדרות הציונית הלאומית, הספרייה הציונית שליד המחלקה לארגון של עובדי הסוכנות היהודית,
מודיעות בצער רב על פטירתו ללועד של האיש היקר, הסופר גרשון חנוך, מנהל הספרייה הציונית. הלוויה תצא ביום ד' ז' בשבט תשט"ז, 20 בינואר 56, בשעה 10 לפני הצהריים, מחצר הסוכנות היהודית בירושלים. עכשיו שאלתי את פרופסור ישראל רוזנסון, כמה אנשים הוא יודע שעשו להם לוויה כאן מחצר המוסדות הלאומיים? אז הוא יודע על הרצל, על החמישה של מעלה החמישה, וגרשון חנוך זה הלוויה השלישית. לא עושים את זה. אני לא מכיר מישהו שעושים לו את זה היום, בדרך כלל בתי הספדים, וזה מראה משהו על דמות שאנשי העלייה השנייה והשלישית וראשי המדינה מתקבצים דווקא כאן. עוד פעם, המשרד שלו היה כאן אמנם בבניין, אבל אני מכיר כמה אנשים שעובדים כאן בבניין, אף אחד מהם לא... גם כאלה שעבדו פה. אף אחד מהם לא מצפה שעשו לו כאן לוויה מתוך החצר. בגיל 60, כן, ממש גיל 60, בגיל מאוד מאוד צעיר, וגם האספות. באחד ההספדים מדברים עליו כמי שבחר, אז אמרתי לכם שהוא היה חבר באספה הראשונה ב-1918, הוא גם היה חבר, הוא היה גם פוליטיקאי, אנחנו נגיע עוד מעט לאיפה הוא היה בדיוק נבחר ציבור במקומות נוספים, אבל בניגוד לחברים שלו, שפינצק, בן צבי, שמואל דיין, כן, כל אנשים האלה שהופכים להיות ראשי מדינה כאן, כתבו עליו שהוא בחר להיות דווקא בשדה הספרות, בשדה המילים, כן, להיות מחזאי, להיות מתרגם, אנחנו עוד לא מסכמים את הסיור, כי גם השפה העברית כתרבות, לא רק שפת דיבור במקולת, צריכה, היא שדה עשייה שאי אפשר להזניח אותו. ואני אסכם את זה במילים של משורר שכתב לפני קצת יותר מ-120 שנה, לייב יפה. כתב לי, כמשורר, גם הוא היה סופר ומשורר, וכמשורר צעירים, בוא נראה אם אני זוכר נכון את המילים. שם בארץ הצבי, שם במושבות אחינו, שם חיים חדשים יפרחו, שם שירת העיקר, שיר דרור ומרחביה, תצלצל באחו. תצלצל שפתנו כפעמון הכסף, כשירת הזמיר. בחג והסלע, גבוהים הרמים, כל... אני צריך לזכר. תצלצל שפתנו כפעמון הכסף. תראה איזה מגנה, זמיר. בכל מקרה, תצלצל שפתנו כפעמון הכסף וכשירת הזמיר, התחיית השפה העברית, הקשורה לחקלאות, הקשורה לתחיית ארצנו. בבניין הזה גם היו עושים כל שנה, מנחם מוסישקין מקבל את הביקורים של ילדי שכונת רחביה, כן, בציפייה לגאולה שקשורה לצמיחה וקשורה לשפה. אנחנו חיים בעידן פוליטי שבו הוויכוחים הם על תקציבים, על דברים נוספים, ואני חושב ששדה העברית עוד דרוש לאנשים שימשיכו את הדרך הזאת. אז אנחנו ממשיכים בעקבות עוד מקום של המשפחה, דווקא לחלק היותר מודרני של המשפחה, אבל גיליתי שהוא גם קשור גם לגרשון חנוך. אז עוד נורא חשוב שהיה כאן, אני... הסוכנות יהודית. מאה שנה, לא משתנים פה הרבה דברים. זה הבית המרכזי, זה תוספת. כאן זה הנהלה, כאן יושבים כל הדברים, כאן זה. 1948, 14 למאי, יום שישי, תודה שהזכרתי לי דוד גיורא, 1948, 14 במאי, מה קורה שם באותו תאריך? הכרזת העצמאות בתל אביב, אבל לא כולם יכולים להגיע, נכון? חלק מחברי המועצה הזמנית לא יכולים להגיע, הם מתקבצים כאן עם מכשיר אלחוט, כן, מכשיר אלחוט, מתחברים עם מכשיר אלחוט, מכשיר קשר לתקשורת בתל אביב, ושומעים את ההכרזה וגם מביעים את הסכמתם לחתימה, הם יחתמו אחר כך על הדף הריק שעד לא נכתבה עליו מגילת העצמאות. אז גם ההקראה הייתה בעל פה, גם החתימה שלהם הייתה בעל פה, הם הוסיפו אותה אחר כך, מספר נצורים שלא יכלו להגיע אל תל אביב. ולמזלנו גם יש הקלטה, אפשר לחפש אותה, הקלטה של הכרזת העצמאות, שבאורח פלא התנהל ויכוח של עשרות שנים מי הקליט את הכרזת העצמאות. אני לא זוכר מי השני, אבל המקליט האמיתי קראו לו זלצמן, נכון? יוסיאן זלצמן, שלאחותו קראו הלנה זלצמן, ולבן הבכור שלה קראו גיורא. כבר היה אחרי תיכון, נכון? כבר סיים... לא, עוד לא... בן 16, נער בן 16, הוא מקבץ את ה... לוקח את האחיין שלו, את הבן של גרשון חנוך, שיעזור לו עם מכשיר ההקלטה. כנראה הם לא כל כך הבינו את גודל המאורע, כי זה לא שאחר כך הם הצטלמו עם המכשיר הקלטה, או היום אנשים, תחשבו על אנשים שמצלמים, אנחנו הקלטו. הם הקליטו, נתנו את ההקלטה ושכחו מזה. כאילו, לא תרחו לתעד את זה, לוסיאן, כן, לוסיאן זלצמן. ושנים אחר כך פתאום לוסיאן שומע שמישהו אחר אומר שהוא
הקליט את הכרזת העצמאות, אומר, רגע, רגע, אבל אני עשיתי את זה, מה קורה פה? זה הגיע לבית משפט. בית משפט הכריע שבאמת לוסיאן זלצמן היה צריך להגיע לבית משפט. והחברה שלו, היא הבעלים על הזכות, הם יש להם, זה לא זכות כספית, אבל הזכות לומר, אנחנו הקלטנו את הכרזת העצמאות, ככה זה, כשרבים ביניהם אנשים, זה מגיע לבית משפט, זה קורה כל הזמן. אז זה גיורא, מה? פרנסה לרופאים, לרשות. כן, אז גיורא, הבן של, של גרשון, הוא זה שעוזר להקליט את הכרזת העצמאות של מדינת ישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. כן, אנו מכריזים בזאת. אז חלק חשוב. ועכשיו אנחנו, לגרשון חנוך היו שני ילדים, שני בנים, אז דיברנו על גיורא, אנחנו הולכים לראות את הכיסא של אבנר. אני חושב שהשם שלו עדיין מופיע שם. זה בית הכנסת שבו משפחת חנוך התפעלה בו הרבה מאוד שנים, מאז שהם הגיעו מבאר שבע, כשמתכוון משפחת חנוך אני מתכוון לבן של גרשון, לאבנר חנוך וזהבה חנוך, שאבנר, הם מתקנים אותי כל הזמן, אבנר וזהבה גם הכירו בבניין ארלוזורוב 16, אבל הכירו מחדש רק כמה שנים מאוחר יותר, והם מתחילים את החיים שלהם בתל אביב, וכשהם מגיעים לירושלים, הם גרים בהתחלה ברחוב אלפסי, כי הלנה עוד גרה בבית ברחוב ארלוזורוב. ולפי מה שחגית מספרת לי, בשבת הראשונה יצאו החוצה לחפש מניין, ראו אנשים עם טלית והגיעו להתפלל בבית הלל. בית הלל היה אז מניין של הצעירים של ירושלים. כמו שאני אומר, הצעירים האלה כבר לא איתנו כל כך, הסטודנטים של פעם. ובאותם שנים, כן, ובאותם שנים יש כאן קהילה אחרת. קהילה שנמצאת כאן, שאחד מבני הקהילה הזאת הוא היום נשיא המדינה, יצחק הרצוג, זה היה בית הכנסת שבו הוא מתפלל כל שבת כנער כאן בבית הכנסת. בית הכנסת הופך להיות צר מלהכיל את הקהילה הזאת, קהילה שבעצם הקים אותה עוד אנשים שהכירו את הרב הרצוג. מה? הנכד. בתור ילד? הם גרו פה, בתור ילד, זה מה שהוא סיפר. אני הייתי פה, הוא סיפר לי שהוא התפלל פה בנער בתור שבתות. אני... חבר'ה, אני... לא, שנייה. אני יודע שהוא אומר... בואו, שנייה. אני יודע שהייתי פה עם הנשיא לפני כשנתיים, והוא סיפר שזה בכנסת... כן, הנוכחי. נשיא הנוכחי, הוא סיפר שזה בית הכנסת של ילדותו. אני לא נכנס לשאלה בדיוק מתי וזה, אבל הוא סיפר שזה בית הכנסת של הילדות שלו. בכל זאת, האבא גם היה צריך להיות בירושלים לא מעט במסגרת התפקידים שלו. וזה גם בית כנסת שמקים סבא שלו. את הבניין הזה מקים, הוא מחליט שיהיה כאן בית כנסת, הוא מחליט שיהיה כאן מוזיאון, 1958, על קרקע שהוא קנה אותה עוד לפני קום המדינה, ופותח אותה כמוסד של הרבנות הראשית. הוא לא הספיק לשהות בבניין הזה יותר מדי זמן, הוא מעצב את הבניין, דואג שיבנו אותו, וכחודשיים לאחר שהבניין נחנך, הרב הרצוג נפטר. אבל הוא זה שמקים את הבניין, והוא זה שבוחר את דוד הילמן, את הגיס שלו, שהכין את הויטראז'ים כאן של החלונות, אז זה בהחלט... אפשר לומר שזה בית הכנסת של הרב הרצוג, פשוט כי הוא בנה אותו, כן? זה... מה? נכון, עשינו לפני 6 שנים הדרכה מטעם עמיתים לטיולים בעשרה בטבת, בחדר של הרב הרצוג, שלמען האמת גם לא היה כאן, כי הרב הרצוג שאמור לא הספיק להעביר את המשרד שלו לכאן בחייו, הוא נפטר ממש מעט לאחר שבנו את הבניין, אבל זה עדיין המשרד שלו וזה עדיין הבניין שלו, של הרב הרצוג. האמת, בזכות זה אני מאז מדריך כאן ועובד כאן במוזיאון, בזכות הכנס של עמיתים לטיולים. מוזיאון פה למעלה, שגם הוא חלק מהמטרה המקורית של הבניין, שהרב הרצוג מייסד אותו, את המוזיאון יחד עם הבניין כאן, המוזיאון לאומנות יהודית, הם גם אלה שמארחים אותנו עכשיו כאן בבית הכנסת, וגם נתנו לנו את המפתח לגג. אנחנו לא נבקר במוזיאון היום, אבל אני באמת ממליץ לבוא לבקר את המוזיאון, כאן בקומה השלישית. הם גם, עוד פעם, גם מארחים אותנו כרגע ונותנים לנו גישה לגג, וגם מקום שחשוב לבקר בו. נכון, אנחנו פחות מדברים על זה היום, אתה יודע, רבנות ראשית, לא מותג, אבל כן. זה בניין הרבנות הראשית. אוקיי, הרב הרצוג בנה פה בניין רבנות ראשית. הוא רוצה שיהיה פה בית דין, הוא רוצה שיהיה פה בית כנסת, הוא רוצה שיהיה פה מוזיאון לאומנות יהודית. זו תפיסה אחת. זו התפיסה של הרב הרצוג לבניין אחד שיש בו את כל הרכיבים האלה. מה שנשאר זה בית כנסת והמוזיאון. זה מה שנשאר מהבניין המקורי, אבל הם חלק מהיהוד המקורי של הרב הרצוג. והיום יש פה... מה? כן, כספי... גם היום יש... יש פה את המכללה על שם הבן שלו. שהתגורר בסמוך, יעקב הרצוג, שהיה מנכ״ל משרד ראש הממשלה ונפטר בעודו בתפקיד, ולכן, והמכללה נקראת על שמו, אז ככה יש פה איזה מפגש בין הבניין של הרב הרצוג למכללה על שם הבן שלו, שהם עכשיו נמצאים באותו מוסד.
בין היתר כי היה להם אותו יושב ראש עמותה שדאג שזה יקרה. אז זה מהבחינה הזאת. היו כאן שלוש קהילות. הקהילה הראשונה, אמרתי, הקהילה שקשורה לנשיא הרצוג, הנשיא הנוכחי, גם אבא שלו בעצם. הקהילה הזאת בשנות ה-60, המקום היה צר מדי בשביל להכיל אותם, אז הם בעצם עוברים להתפלל במבואה. במשך כ-10-15 שנה הם מתפללים במבואה של הבניין, והקהילה של בית הלל, שגם שם המקום שלהם צר, עוברת לכאן, להתפלל כאן, מניין של סטודנטים וצעירים, או צעירים לשעבר. אז ככה כל שבת יהיו כאן שני מניינים, מניין אחד שבכנסת רננים ההיסטורי או יותר מוכר, שמתפלל כאן במשך כמה עשרות שנים, מניין נוסף שיקרא לימים בית כנסת הגדול, לא נשאר אף אחד משני המניינים האלה, זה בסדר. הם ככה חולקים את הבניין שניהם, כשהחבר'ה שאחר כך יקראו בית כנסת הגדול יצטרכו כל שבת לפרק ולהרכיב את בית הכנסת שלהם פה במבואה, ובכנסת רננים הצעירים נהנים מהבניין הזה. היום הקהילה שנמצאת פה כבר קהילה שלישית למעשה שמתקיימת כאן בחדר הזה. אוקיי? כלומר, דיברנו על שתי קהילות, אחרי כבר יש קהילה שלישית. אין מניין חברים מקורים, חבר'ה שהתפללו פה לפני 30 שנה ברננים, אין להם, אין מניין אנשים מאנשים, כן. והוא גם עוסק בהצלת התורה. והצלת התורה זה אומר גם להציל ספרי תורה וארונות קודש, יש מפעל מאוד גדול של הצלת ארונות קודש ובתי כנסת מאיטליה, בעזרת אנשים כמו אומברטו נכון ואחרים, שמביאים לכאן בתי כנסת, ואנחנו נמצאים בעצם בבית כנסת שהמקור שלו הוא אפילו יותר מ-50 שנה קהילת רננים ויותר מ-70 שנה של קהילת בית כנסת הגדול. זה הולך חזרה יותר מ-200 שנה לבית הכנסת הספרדי בפדובה של משפחת לוצאטו, דווקא אשכנזית, אבל עדיין חלק מהקהילה הזאת, אין מספיק בית כנסת לכולם באיטליה. זאת אומרת, לא בכל מקום יש בית כנסת לכל הקהילות. כן. מופיע כאן, כתוב כאן. ארון הקודש ושרה השנה העשירית, כשאז נבנה הבניין. הבניין הזה נחנך חודשיים לאחר יום העצמאות העשירי של מדינת ישראל. היה אמור להיות מוכן ליום העצמאות העשירי, וזה לא קרה. מה שאומר, אגב, למי שיש לו חשבון זריז בראש, זה אומר שחידון התנ"ך לראשון המבוגרים לא היה כאן בבניין. פשוט כי הבניין לא היה מוכן. אז הוא היה בבנייני האומה, והחידון השני היה כאן. פשוט אומרים את זה לפעמים, פשוט זה לא אפשרי, טכנית. הרמח"ל בונה את הארון הזה, זה הארון שלו, זה ארון הקודש של הרמח"ל, זאת הבימה של הרמח"ל, הוא הראשון, סליחה, הוא השלישי שעולה לתורה על הבימה הזאת, הוא לא הראשון כי הוא לא כהן, והוא לא השני כי הוא לא לוי, אבל הוא השלישי שעולה לתורה על הבימה הזאת, והוא כותב ספר של פיוטים. מה? הרמח"ל, בעל מחבר מסילת ישרים. מה זה? הוא מליבורנו, פה במקרה זה מפדובה, כן, מכנסת של פדובה, אבל אז זה עוד היה שם. כן, כן, אבל זה שהוא הגיע לעכו לא קשור לזה שארון קודש פה. כן, בכל מקרה אנחנו בפדובה, וככה הוא כותב. ברוך אלוהי ישראל מן העולם ועד עולם, אשר חשקת, זה מה שהוא כותב על ארון קודש. כשחונכים את ארון הקודש הזה, הם עושים הצעת ספר תורה לראשונה. ותבחר בזרם אחריהם להיות לך לעם סגולה, ואתה תהיה להם לאלוהים, ובעבדותנו לעזבתנו, ותתננו מחיה בתוך גויי הארץ, ותהיה לנו מקדש מעט ולחמלה על שריתנו למגנו למקווה. על כן גדלת עד מאוד ככל גדלך וגבורתך אשר ספרו על כל הארץ, כי אתה בישראל ואין זולתך, ואתה אוהל וברך את עמך שבחרת לך, כי דיברת על עמך תשועה ולעד דברך, להזכיר שמך על כל הגויים ולדעת מלכותך בכל כנפות הארץ, לשמוח בשמחתך. וכך הוא מברך, הוא כמובן מברך את זה בשם ומלכות, אני דילגתי על החלקים האלה, אני לא יודע באיזה צורה הוא עשה את זה, אבל הוא ממש כותב פסוקים עם שם ומלכות וברכות עם שם ומלכות, נתן לעצמו חירויות שמעטים הרבנים שיעשו את זה היום, ממש כתב ספר שלם של פיוטים, ספר חנוכת הארון, כך הוא קורא לזה. ועצרתי כאן כי זה סיפור יפה, ועצרתי כאן כי עדיין יש את השאלת אבנר חנוך? עדיין רשום אבנר חנוך כאן. רק חנוך? בלי אבנר? אוקיי. לא, יש פה כמה עם עוד ראשון השם פרטי, אבל כן. אוקיי, אז גם המשפחה נתפלת כאן. אבל כשאני קורא בספר, לא יודע לך מה אמרתי, בספר שאני מקריא ממנו הוא בדמי השר, ספר שהלנה חנוך מוציאה לאחר שבעלה נפטר, מתוך כתבים שונים, עושים פיליטונים, מחזות שהוא כתב, וכתבים שונים שהוא כתב לאורך 40 שנה, ואני מוצא מאמר שנקרא מגדל עוז לרמח"ל, 200 שנה למותו. לא יודע אם אבא שלך ידע שהוא מתפלל ש...
שאבא שלו, לא, זה הופיע בספר, לא יודע אם הוא קרא. לא, לא קרא את הספר, אוקיי. מעשה שמשון, מגדל עוז ולשירים תהילה, שלושה מחזות אלה מפרי עטו של מבשר הרנסנס בספרות העברית, רבי משה חיים לוצאטו. הם כעמוד התווך בתולדות הדרמה העברית. כן, זה אדם ששותף להקמת הבימה. מה שהיה לפניהם, מה שנשאר בתקופה שלפני רמח"ל, יש לראותו רק כהופעות בשורה וסימני קיום לדרמה עברית גם במאות ה-16 וה-17. ומה שבא אחריו במאות ה-18 וה-19 הוא בעיקר כל אותה יצירה ענפה שבתחומי הדרמה של ההשכלה או הדרמה האלגורית, הרי אינו אלא פרי חיקוי והמשך ליצירת רמח"ל. אני מדלג, מאמר ארוך. אמנם לשונו של רמח"ל עדיין נמלצת ונשגבה מדי לאוזני הקהל העברי של היום. אנחנו מדברים על לפני 70 שנה, כן? ונשגב להם. ואולם היא מוזיקלית וערבה בריתמוס המקראי הפנימי שלה. כמו שאומר פיכמן, מודד הקול הראשון בספרותנו. אמנם עוד הוא שיח ממושך ודיאלי בדרך הנשימה הארוכה, תוך אמונה וביטחון של אותה תקופה רנסנסית. ואולם הוא חיוני ביסודו. הוא קשור בכל סצנה בעלילה וחוויה נפשית מסוימת. ודבר זה הישג על ידי רמח"ל עוד בשמשון. אמנם הפסדו-קלאסיות בבניין המחזה והרצון להחליף את הגורל היווני בהשגחה עליונה עברית בולטים גם כאן. והדברים ניתנים בתוך מסגרת עשויה של הפסטורלה האיטלקית. האוהבים תימי הנפש, המתפרצים אלי חופש ודרור וחיי עולם, ועל הכל בתוכנו העברי המקורי, בריתמוס ובלט ובחוויה הגדולה של איש הרנסנס העברי. בכל אלה הוא ראוי להיות גם מגדל העוז של הדרמה העברית. ואין ספק שעתיד המחזה הזה גם לחיות כמחזה מופת, שעה שהתיאטרון העברי יצליח להרים את קהלו אליו ולמצוא את צורת ההצגה ההולמת את ניב המשורר וניב הדור כאחד. אז נעלה לחוות באמת את היופי של ירושלים. שארון הקודש שראינו למטה מועבר מפדובה לארץ ישראל, כן, ארון בן יותר מ-200 שנה. שימו לב שכשגרשון חנוך כותב 200 שנה לרמח"ל, זה עוד לפני שהבניין הזה נחנך, גרשון נפטר יותר משנתיים לפני שנחנך הבניין, זאת אומרת במהלך העבודות פה. וכשארון הקודש מועבר ארצה, שני ארונות קודש מועברים משם, אחד משיש, נדמה לי שהוא בחיפה היום, ואחד מעץ שנמצא כאן, אנשי הקהילה כותבים לרב החובל שהם לא אבלים על כך שבתי הכנסת שלהם נסגרים. הכנסת של הרמח"ל גם נסגר עשרות שנים קודם לכן, פשוט כי כולם עברו לבית כנסת גדול אחד, והוא עמד נטוש במשך הרבה מאוד שנים, ובכל מקרה הוא עובר לירושלים ואומרים, יותר משהעברת הארונות הם סימן להתפרקות קהילתנו, הרי הם סמל להתחדשות עמנו. וממשיכים להתפלל בהם, ואתם רואים, אמרנו, הכנסת הגדול שהתפלל כאן, וקהילת רננים ש... בואו נקבל את זה שקהילת רננים פה היא המשך, סבבה, לא נתווכח על זה. בכל מקרה היא מתחדשת ועדיין פעלים אנשים בארון הקודש של הרמח"ל בירושלים. הקהילה שלך הפעם עלתה פה לנוף פה? לתצפית? מה? מצוין. אגב, יש באמת יחסים מאוד מעניינים בין... בית הכנסת הוא גם קצת חלק מהמוזיאון, המוזיאון הוא גם קצת חלק מבית הכנסת. זה נבנה ביחד בצורה כזאת עוד על ידי הרב הרצוג לפני 65 שנה. כשבניתי את הסיור הזה, התייעצתי גם עם חבר מאוד טוב שלי, שהוא איש מאוד מאוד ירושלמי, המשפחה שלו גם נטועה בתל אביב, הוא גם היה שכן של משפחת חנוך ברחוב ארלוזורוב 16, והוא גם מאוד מאוד אוהב את תל אביב, גם גר שם כמה שנים, וסיפרתי לו שגרשון חנוך היה חבר מועצת עיריית תל אביב ב-1927, במשך כמה שנים טובות, ואז הוא אמר לי, אז מה הוא חיפש בירושלים? מה עובר לירושלים ב-48, קום המדינה? תחשבו מה זה, מלחמת העצמאות נגמרת. המרכז בתל אביב, שלא יספרו לכם סיפורים. הכל יושב בתל אביב, הקריה יושבת בתל אביב, ישיבות ממשלה גם מתקיימות חלק תקופה בתל אביב. הכל יושב שם. מציעים לו עבודה להיות מנהל ההוצאת לאור של הסוכנות היהודית, והוא עולה לירושלים. הוא צריך לבנות פה בניין מאפס. ובשנות ה-50 עוד היו פה חורים, בשנים רבות בשנות ה-50, עוד היו פה חורים בכבישים מהפגזים הירדנים. כן, העירייה כל שנה... היה לה קצת תקציב לתקן, קצת תקציב לנקות, קצת תקציב לפנות את הזבל. נראה בערך ככה עד היום. אבל כשמסתכלים על הנוף מבינים. למרות שגרשון חנוך לא עלה פה מעולם, אבל מבינים איזה עיר אנחנו נמצאים. כמובן שמי שעלה על הגג באותם שנים, 58 ואילך, רואה את ירושלים החצויה, כן? רואה מולו את ממלכת ירדן בהר שמולנו.
אנחנו רואים מכאן את הר הבית, את כיפת הזהב, ממש בליבו של הר הבית. עוד כמה שנים לא תוכלו לראות את זה ברגע שהבניין היפה הזה פה של השופרסל יהרס, יהיה בניין אחר במקומו, כנראה הוא יהיה גבוה יותר. אז כדאי לנצל את התצפית כל עוד אפשר. ואנחנו רואים גם את הר הצופים, הר הזיתים מולנו, עם שלושת המגדלים שעליו, כשהמגדל הכי ימני מבחינתכם הוא כנסיית העלייה לשמיים. המגדל הכי ימני בהר ממול זה כנסיית העלייה לשמיים. המגדל האמצעי זה האוגוסטה ויקטוריה, אשתו של הקיסר וילם הגרמני. כן, זה שבגללו הרצל מגיע לירושלים, לבקר בירושלים, וכותב את אלטנוילנד, כן, הלא היא, אלטנוילנד הלא היא תל אביב, בעברית. והמגדל השלישי זה הר הצופים, האוניברסיטה העברית, שיושבת מולנו. רגע, אני אעשה לעשות את זה בלי ה... אז זה הר הזיתים. אז כמו שאמרתי, מי שהיה פה ב-58 ראה את ממלכת ירדן, ממש מולו על הר הצופים ובעיר העתיקה. סליחה, הר הצופים ברובו בידינו, אבל העיר העתיקה בידי הירדנים, אז זה ממלכת ירדן לצורך העניין. ומי שאלה היום ביום של ראות טובה, כשיש שמש טובה, הוא מסתכל לכיוונו, הוא גם יראה את ממלכת ירדן. כן? הרי אמון, ולפעמים גם בלילה רואים את רבת אמון מזוויות מסוימות, משקיפה ממש מולנו. השכונה מתחתנו, רחוב קינג ג'ורג', בין העצים, זו שכונת אל אמירה, שעמית הררת הזכיר מקודם, אז כאן בין העצים שרידי שכונת אל אמירה, איזושהי עשירה הולנדית שציפתה לגאולה והפכה פה לנסיכה. סיפור לא גגל כל כך טוב, אבל לפחות נשאר שם על שמה. בצד השני אנחנו יכולים לראות מגדל גבוה בודד מאחורי האנטנה את המלון ההילטון. כן, אני יודע שיש לו שמות אחרים, אבל ירושלמים קוראים לזה הילטון. לא משנה איך תקראו לזה, לא משנה יחליף. אם אתם רואים שמישהו קורא למקום הזה הילטון ירושלמי, אם מישהו, איך קוראים לזה היום? קרן פלאזה? ורט. אה, זה התחלף לוורט? זה הוורט, כן. זה הילטון, עזבו אותי, לא יודע מה אתם רוצים. זה, אתם לא ירושלמי, מי שאומר ורט הוא לא ירושלמי. זה ההילטון, נכון? חגית. זה הילטון? זה הילטון, זהו. לא צריך יותר מזה. זה בניין הילטון, אפשר לראות לידו את הסינמה סיטי. ואת הלבנים הגדולים, הבניין המכוער. המרציפן הזה. ולידו הבניין עם החלונות הקטנים המוארים. זה בית המשפט העליון, בניגוד לסוכנות היהודית, שם כן עובדים באמצע הלילה. הייתי שם בתוך המשרדים האלה, הם עובדים כל שעות היום. מה? כי הם השולטים. בדיוק, אבל הם עובדים שבת. שלטון צריך לעבוד. השופטים שאני עובד איתם כבר בדימוס, אבל כן, אני עובד שם כמה שופטים, וזה אנשים מאוד מעניינים. וחמש למגדלים, מגדלי וולפסון, שנבנו כמגדלי יוקרה בשנות ה-60, יש אומרים כדי להסתיר את הכנסת מפגזים דמיוניים, וגם כבניין יוקרה, כי צריך ליד מוסדות השלטון דירות לחברי כנסת, זה גם היה חלק מהתכנון. בין שני הבניינים הכי שמאליים, מי שיתקרב יוכל לראות גם את כנסת ישראל. ההר מולנו, הר ענק, שחלקו יער וחלקו שכונה, זהו הר השרפת. ההר המשקיף, הר השרפת. היום יש לו שני שמות, החלק הבנוי נקרא בית וגן, והחלק הירוק נקרא הר הרצל. אבל בית וגן והרצל רואים מכאן שזה אותו הר. שרפת. שרפת או שרפת אנקרים, המשקיף. כן, המקום שמנו אפשר להשקיף על ירושלים. מה? הירוק זה הר הרצל, והבנוי זה שרפת. שרפת. שרפת זה ליד בית שפפת. זה כפר שרפת. כן, זה שם גנרי, זה כמו טייבה. כמו טייבה, היפה. זה שבות שבתכמנים את עצמם. אבל בדקתי, באמת חיפשתי מפה מנדטורית. בסדר, סופה גם. כן. מה הר הרצל. לא, הרחוק. הרחוק. ההר הרחוק, החלק הירוק נקרא הר הרצל, החלק הירוק של ההר נקרא הר הרצל, החלק הבנוי של ההר נקרא בית וגן. זה אותו הר. זה הולילנד. אוקיי? זה שקוראים לו היום זה בית וגן והר הרצל, אפשר לראות מכאן, טופוגרפית, זה אותו הר, ובמפות של המנדטוריות הוא מופיע גם בתור שרפת. האמת, אפילו עד סוף ימי המנדט, גם בית וגן עדיין נקראת בשם הערבי מדי פעם. הולילנד זה גם, בסדר, אנחנו לא מזכירים את זה. אני יליד בית וגן, אני לא מדבר על הדברים האלה. ורחוק יש לנו את רכס גילו, ומאחוריו את הרי חברון, גוש עציון. אם מסתכלים, שנייה, ואם הולכים עוד שמאלה, שני המגדלים של דרך חברון, מאחוריהם אפשר לראות את רמת רחל ואת גבעת הארבעה. הגבעה, יש רמת רחל מצד אחד, שלוש גבעות, השמאלית, ליד המגדלים, רמת רחל, האזור של העתיקות. באמצע, גבעה קצת יותר נמוכה, גבעת הארבעה,
שם היו עמדות ירדניות שמעל מזר והמזר אליאס, כן? ומהגבעה הזאת, נקראת גבעת ארבעה, כי משם ירה חייל ירדני ורצח חמישה אנשים, כן? ועל כן גבעת ארבעה, כן? לא, רצח ארבע, אחר כך מנפטר החמישים. הוא מופיע בתור, הוא מופיע בתור נרצח, הוא מופיע בתור חלל של האירוע. בסדר. כן, אבל הוא נוסף. לכן ארבעה ולא חמישה, כי החמישי נפטר הרבה אחר כך. והגבעה החשופה, עד לפני חצי שנה לא הייתם רואים את זה. יפה. אז עכשיו ממש רואים את הבנייה. מרגש. כל ההר הלבן, הסיבה שזה כל כך בהיר, כי זה אדמה חשופה. כן, יש פה עבודת תשתיות. מחשפים פה את האדמה, חופרים באדמה, להקים פה את גבעת המטוס. זה משהו שנתניהו הבטיח לפני 20 שנה שהוא יעשה, וזה קורה, כן. זה באמת, לא, זה הבטחת בחירות הרבה מאוד שנים, וסוף סוף בונים את זה. לא, זה באמת נכון. נכון. בונים את המטוס? כן. באמת קורה בסוף. בנייה בירושלים זה דבר שלוקח הרבה מאוד זמן. זה גבעת המטוס. ומתחתנו אנחנו רואים את רחביה ובנותיה. אנחנו רואים פה את תחנת הרוח, לא מונטיפיורי. תחנת הרוח של ג'ינג'ריה, אדמות החקלאיות של הכנסייה שישבו כאן, הכל היה פה שדות חיטה. זינזריה או ג'ינג'ריה זה השם של האדמות של רחביה לפני שהם היו רחביה, זה שדות חיטה. להתחתנו זה האזור הישן של רחביה. אם הולכים, אנחנו נעבור לידו. לא רואים אותו מכאן. כן. כן. זה... כן. אני לא זוכר, אני יכול לך לחפש. בית ראש הממשלה נמצא פה בין העצים. נמצא בית ראש הממשלה, יש פה בית ישן, בית שוקן, שהוא יותר יפה ובולט. בית ראש הממשלה משמאלו מוסתר. ומעבר לרחוב, אנחנו לא רואים מכאן, אבל בין העצים נמצא גם אזור המורחב של רחביה, רחביה ג' ומעונות עובדים. שאנחנו נגיע לשם בסוף הסיור, רחוב ארלוזורוב, מעונות עובדים והחלק המורחב של רחביה, לרחביה יש כמה שכונות ובנותיה. אבל אנחנו פה נמצאים ליד המרכז. אז מה זה באמת הכתר הזה? אני לא זוכר את הבניין. איפה בית הנשיא? בית הנשיא מעבר. אנחנו נגיע קרוב אליו, זה מעבר לעצים. אז בתחילת שנות ה-50 אנחנו נמצאים, מי שלא, אולי צריך להקדים את זה, אנחנו נמצאים ברחוב הגבוה של ירושלים. אנחנו בקו פרשת המים הארצי, שמתחיל מאזור תל ערד עד אזור מגידו, כן, הקו שעובר את כל הרי הארץ, וממשיך גם הלאה, כן, אבל הוא נקטע בעמק יזרעאל וממשיך אחר כך בהרי הגליל, אבל המקטע המרכזי שלו בהר המרכזי עובר ממש כאן. מקביל אלינו, הולכים לראות ירידה לכיוון אחד, ירידה לכיוון שני, קשה לפספס את זה. ומכיוון שזה המקום הגבוה בירושלים, חוץ משכונת בית וגן, שהיא השכונה הגבוהה בירושלים, של אותם ימים, מה? אנחנו בשנות ה-50, אני לא מכיר את גילו. אני לא יודע מה אתה מדבר. גילו זה משהו מהתנך של אחיתופל, לא קשור. בשנות ה-50 אנחנו במגדל גבוה, ומי שעובר פה ברחוב, עד 67, צריך לרוץ מאוד מאוד מהר. כן, סוברים פה ברחוב, כי יש מקטעים שבהם החומה לא מגינה, וגם מי שלומד פה באוניברסיטה, רץ מאוד מאוד מהר. ומי שרואה, אנחנו כאן ליד בניין הטרה סנטה, קוסטודיוס טרה סנטה, ואפשר לראות מכאן, אני תמיד מאבד את זה בעיניים, את הדבר הזה. אפשר לראות בתא קשה כי היא ירוקה, אפשר לראות את המדונה, ממש בקו ישר מולי, את המדונה של בניין טרה סנטה. מדונה של הנוצרים, הסמל. ישר מולך. תחפשי פסל ירוק, כן. לא, ממש פה. קו ישר מולי, תחפשו לראות פסל ירוק, מדונה. זה שאתם מפספסים את זה טוב הסיפור, כי סטודנטים דתיים שלמדו באוגוסטו ויקטור, בטרה סנטה, סליחה, אנחנו נעבור ליד זה, תראו את זה שוב. נעבור ליד זה, מה? במצגות הזה, הרום שלי... כן. השתתחו אחד עם השני. וואלה. אז בניין טרה סנטה, אז הסטודנטים הדתיים כעסו שהם לומדים בבניין שיש בו מדונה, סמל נוצרי, עבודה זרה ממש, על הגג של הבניין. אז כמה סטודנטים דתיים פרצו לגג, בלי מפתח מהשומר, וכיסו אותו בשמיכה, את המדונה. עשו מחאה. כן, אז אנשים עשו מחאות, זה לא כמו היום. הייתה להם רק בעיה. אמרתי לכם שאנשים עוברים פה ברחוב הולכים מאוד מאוד מהר. אז אף אחד לא מסתכל למעלה. עובר יום, יומיים, שלושה, לא הסטודנטים, לא נשיא האוניברסיטה, אף אחד לא שם לב שיש איזושהי סמיכה על המדונה, אף אחד לא מסתכל. הם צריכים לסב את תשומם למחאה שלהם, שאף אחד לא שם לב עליה, ובכל זאת להעיר הערה. אגב, זו תקופה שבה סטודנטים דתיים היו הולכים בלי כיפה באוניברסיטה, ככה היה מקובל. עד שהיה סטודנט אמריקאי שלא הבין את הכללים האלה, והלך עם כיפה, ואומרים שבובר קרא לו לשיחה. אמר לו, בובר, קרא לו לשיחה, שלא הולכים עם כיפה באוניברסיטה, והוא אמר לו, תשכח מזה, אני הולך עם כיפה בכל מקום. ולמחרת, כל הכיפות צצות להם באוניברסיטה העברית בטרה סנטה, והכל עובר על מקומו בשלום.
בניין מאוד מאוד מיוחד, היו פה פעם... שבועיים בסיור של יד בן צבי. בתוך הבניין? אמרו לנו שאנחנו הישראלים הראשונים שנכנסנו. מאז שהבניין חוזר ל... אני בתור גם מישהו ש... אני אומר, בתור מדריך ירושלמי שגם השירות שלו היה בתל אביב, אז השלט היחיד של ירושלים בתל אביב שאני מכיר, זה ביציאה בנתיבי איילון, שם בואכה חולון. ממש ליד חולון יש שם שלט לכיוון ירושלים. זהו. ואני מדבר על העיר ירושלים. לעומת זאת, אין תל אביבי שלא יכול למצוא את דרך הביתה תוך שתי דקות בירושלים. בכל מקום יש שלט תל אביב. תל אביב, הלוי אלט נוילנד, בתרגום של נחום סוקולוב. אני אעשה את זה קצר, באמת כבר קשה לשמוע פה. ו... נכון. אז בואו נסתכל על השלט תל אביב, אנחנו נעשה את הקריאה במקום אחר. זה באמת עמוס כאן. אז נעבור למקום שקט. אז חשבתי איך משלבים את חיי תל אביב של גרשון חנוך בסיור, ואמרתי לעצמי, עוד לא זכרתי את השלט הזה, אמרתי, אבל בטוח איפשהו אנחנו עוברים ליד שלט עם השם תל אביב. כי אין מקום בירושלים שלא עוברים ליד שלט שמוביל את תל אביב. ובאמת, כמו שאמרתי, אני עד הקריאה של הדברים האלה, בכתבים של גרשון חנוך, הייתה לי שמץ של התנגדות, או שמץ של... כן. אבל יש משהו יפה, אני אומר, גם בכל תל אביב, וזה מה שגרשון חנוך, ב-1937 מוציא חוברת שנקראת תל אביב, היא יוצאת לאור בעברית וביידיש, בו זמנית, כן? שני ספרונים, זאת אומרת, ספרון קטן על העיר תל אביב, אני לא אלאה אתכם בפרטים הסטטיסטיים על העיר תל אביב שהוא כותב שם ומה קיים בה, ואז כשהוא סיים, כנראה, אני חושב, אז סיים את כהונתו כחבר מועצת העיר. אבל כך הוא כותב בחוברת. אכן, יש מרכזים אחרים בארץ ישראל. העולים, בלי ספק, בסגולותיהם ויתרונותיהם על העיר תל אביב, ירושלים, עיר העבר הגדול, בירת הארץ. התורה בעוד קדושת ההיסטוריה העתיקה לשלוש הדתות והתרבויות של העולם כמרכז טבעי. לרוח היישוב והאומה וגם לתרבות אוניברסיטאית. חיפה, עיר העתיד עם העיתונות הגיאוגרפיים ועם הנמל הגדול שבניינו הולך ומסתיים כמרכז טבעי לחופי הים התיכון בארץ ישראל. טבריה וים הכינרת כתחנה גיאוגרפית בדרך האוויר החדשה שנסללה זה עתה מאנגליה להודו. לא לשאול שאלות לגבי זה, זה אחר כך. נהריים, מקום הפגישה של נערי ארץ ישראל כמרכז לכוח החשמל וכוח המרץ בארץ, ים המלח וכן הלאה וכן הלאה. אך יתרון אחד טבעי גם הוא יש לתל אביב שאינו נופל אולי מיתרונות גיאוגרפיים וטבעיים אחרים. זוהי תחנה ראשונה לעלייה יהודית. ריכוז ההמונים פשוטו כמשמעו. ריכוז האמונה, המרץ והכוח וההפלה של ההמונים האלה. יתרון זה יכול לעמוד אולי בהתחרות עם היתרונות הטבעיים של חיפה. הכוח הזה אינו נופל אולי מכוח החשמל של הירדן והירמוך. בהמשך הוא גם כותב על היופי של בית הכנסת הגדול של תל אביב ועל שמירת השבת המיוחדת שבה, שבה דתיים וחילונים חיים יחד ויש בה שמירת שבת של העבר ושמירת שבת של העת החדשה וכולם חיים בשלום אחד עם השני. אפשר ללמוד מהדברים האלה לא מעט. אני במקור בסיור... כן, הוא מזכיר גם אותו כמובן, את עונג שבת של ביאליק, הוא מזכיר גם אותו בספרון. חוברת מאוד מאוד נחמדה, מי שרוצה סרקתי אותה, אני יכול לשלוח אותה. במקור רציתי לעשות פה איזושהי פנייה לסדרות בן מימון, בעקבות מכתב, עשיתי המון המון חיפושים בכל מיני ארכיונים לקראת הסיור הזה, ונתקלתי במכתב מאוד מאוד מעניין. לוי אשכול כותב לחברו שמואל דיין, יש להגיד שלוי אשכול וגרשון חנוך, לא מצאתי התכתבות ישירה ביניהם כרגע, אבל הם בוודאי הכירו, כי גם גרשון חנוך וגם לוי אשכול, או יותר נכון לוי שקולניק, מגיעים לארץ ממש כמעט באותו זמן, גרשון מגיע לפני, ושניהם מוצאים את עצמם במשך מספר חודשים חלק מקבוצת העבודה בניהולו של מאיר רוטברג ויעקב פת, במקום שנקרא קלנדיה, הלוי עטרות, הם עובדים שם במשך 10 חודשים, מנסים לפתח שם כקבוצת עבודה, לפתח שם את המקום לקראת התיישבות. בתחילת מלחמת העולם הראשונה המצב הביטחוני הוא כזה שאי אפשר להישאר שם וגם הבחורים הצעירים צריכים להגיע למקומות שבהם אי אפשר להיגייס אותם לצבא הטורקי בכל מיני דרכים כאלה ואחרות.
גרשון חנוך מוצא את עצמו בגן שמואל, רוב המלחמה. עובד שם, הוא כותב את זה גם מחנה, בגן הכובשים, מחזה, סליחה. בגן הכובשים, מחזה בשלוש מערכות, מופיע גם בספר הזה, אנחנו צריכים לדאוג להעלות אותו על הבמה. ובכל מקרה, אבל הסיבה שאני מזכיר את לוי אשכול והגעתי לכך ששניהם היו חברים בקלנדיה, לפחות לפי המקורות ההיסטוריים המעטים שיש לנו על הדבר הזה, על האירוע הזה שנקרא קלנדיה, יש חוברת שנקראת אתרות שמספרת את הסיפור, אבל את הסיפור שגרשון חנוך היא לא מזכירה, מזכירים לך שם רק את השמות המפורסמים יותר. אבל למה הגעתי לזה? כי נתקלתי במכתב שלוי אשכול ראש הממשלה כותב לשמואל דיין, היה להם ויכוח לגבי אותו שאול החוטא בשדה בוקר, שאתם יכולים לנחש במי מדובר. ממעט שהצלחתי להבין מכתבים אחרים של אותו זמן ששמואל דיין כותב באותם שנים, בשנות ה-60, כנראה מדובר בפרשת לבון, הסיפור ביניהם, הוויכוח ביניהם. ובכל מקרה, במכתב של לוי אשכול הוא כותב, נזכרתי, ככה הוא כותב לשמואל דיין, שאתה גם קצת ירושלמי עכשיו. אז מוזמנים אתה והלנה, ככה לוי אשכול כותב, אתה והלנה מוזמנים לקפה בשבת ב-19 לאוקטובר 65, אני חושב. אם אני זוכר נכון את המכתב, בדקתי אגב, המכתב נכתב כמה שבועות קודם לכן, פשוט באמצע זה החגים. ב-19 באוקטובר יצא שבת פרשת בראשית באותו זמן, אז השבת הראשונה אתם בחגים, אז שמואל דיין והלנה מוזמנים לקפה, כדי להבין מה הקשר, איך קוראים לאשתו של שמואל דיין? יודעים? את אשתו השנייה, בדיוק. אז הירושלמית, ומה זה אומר מקצת ירושלמי, אנחנו נגיע לדירה הזאת ברחוב. שמואל דיין היה גם איש עלייה שנייה, ממייסדי דגניה ונהלל, אבל... אבא של משה דיין, אבא של זוריק דיין, סבא של... מה? זוריק זר. גם משה, כן, אבל זוריק נהרג במלחמת העצמאות, וסבא של עוזי דיין, ואנשי השושלת, גם משפחת גפן נראה לי קשורים לשושלת הזאת. איך הוא מגיע לירושלים? אז יש לו פה זוג חברים, יש לו כאן זוג חברים בזמן שהוא היה בכנסת, הוא היה חבר בכנסת הראשונה, השנייה והשלישית, ובזמן שהוא חבר כנסת פה ברחוב פה ליד, יש לו חברים שגרים ברחוב ארלוזרוב 14, ויותר מאוחר, בואו נגיע לבניין ונספר את הסיפור. בואו נספר את הסיפור, אנחנו נגיע לדירה ונספר את הסיפור שלו, ארלוזרוב. רחוב אחד מהמעניינים בירושלים, הוא חתוך כזה בין רחובות שונים, אבל זה אותו רחוב. וכאן, ב-1948, כאשר גרשון חנוך נקרא אל הדגל לעבוד בסוכנות היהודית, להיות העורך של המנהל ההוצאה לאור הספרייה הציונית, הוא ומספר אנשים נוספים, איפה חגית? חגית, זוכרת את השמות של כולם? של חברת ארלוזרוב 14. אז חברת ארלוזרוב 14 זה קבוצת אנשים שבונים בניין, הם מקימים חברה, כתחילות בניין, הם מקימים חברה, קבל תסריט, כן, זה התסריט המקורי של הבניין, רחוב ארלוזרוב 14. בין היתר משה קול נמצא בחבורה הזאת. מה זה? דובקין? לוייתוב סוסקין, לוייתוב האח של זהרה. כן. מספר חבורה של אנשים קשורים לאנשי עלייה שנייה ושלישית, בעיקר אנשי עלייה שלישית. גרשון חנוך היה הזקן שבחבורה. חברת ארלוזרוב 14 מקימה בניין ובונה פה בניין, אנחנו נגיע אליו מיד. ואני חושב שזה לא מקרי שגרשון בוחר לגור ברחוב הזה, כי עוד שנים קודם לכן, הוא כותב שורה של הספדים לאורך השנים למנהיג הבלתי מעורער של הפועל הצעיר, כן, היה הפועל הצעיר בפועלי ציון, אחד המנהיגים של פועלי ציון, יש לנו את בן צבי ואת בן גוריון, אבל המנהיג של הפועל הצעיר הוא חיים ארלוזרוב, ואם הוא לא, היה נרצח, אני חושב שהמפלגה הזאת הייתה המובילה את הקמת המדינה. וכך הוא כותב, הכוכב האלמוני. יעקב שטיינברג ז"ל מתאר את הופעת חיים ארלוזרוב על שמנו, הכוכב האלמוני אשר עלה על פאת שמנו בנתיב הקלטון. כלומר, מעין הופעת פתע של כוכב שביט, שראשיתו אחוזה בקצהו. מעגל חייו היה קצר וסגור, הגורל והאחידה שליוו עד לקצה הטרגי, מופלאים עד לחרדה. באותם 15 שנות הבזק של הפעילות או המנהיגות, למין עומדו בראש חבורת הפועל הצעיר בגרמניה, כעלם בן 19, ועד להרצחו כנושא הכהונה העליונה של מנהל המדיניות בציונות וביישוב בגיל 34. נראה היה לכל שהיה קרוב אליו כנושא גורל וייעוד שהם קצובים מראש. ועם זאת הם מופלאים ומסתוריים, הן בכישרון הפנומנלי
והן בתודעה עצמית עד לגדלות, והן בשפעת הניגודים העשירים להפליא, ובזהירות החזון בכל הנוגע לחייו הישירים ובכל הנוגע לעם ולציבור, הוא כאילו ידע מראשית אחרית. כמובן לא אלא אתכם מכל הדברים, ומה שמדהים, עוד יותר שחיפשנו בדברים, תוך כדי שאנחנו עוברים על הדברים, אנחנו רואים שסבתא יונה שמרה המון המון גלויות, שהיא קיבלה מכל מיני אנשים מכרים, אנשי המדינה שבדרך, וב-1971 אנחנו רואים ליונה יקרה, שנה טובה, שנת בריאות ופעילות מאחלת, סימה ארלוזורוב, לכתובת רחוב ארלוזורוב 16. אז ככה סימה ארלוזורוב שולחת דרישת שלום לחברה משכבר הימים, אשתו של החבר, חבר לעת של ארלוזורוב, וזה מגיע לרחוב בירושלים, שנושא את שם בעלה. אגב, ב-1971 היא הייתה מבוגרת, אבל לא יותר מבוגרת, הם היו, תחשבו, 71 זה עשרות שנים אחרי שארלוזורוב נרצח, אבל הם היו אנשים מאוד מאוד צעירים כשזה קרה. אז היא נפטרה עוד שנים רבות לאחרי הגלויה הזאת, אבל אפשר להביא ביניכם. כמובן, ליונה חנוך דיין. ליונה חנוך דיין, רחוב ארלוזורוב 16. ומי שטועה לגבי 14 או 16, אז משפחת חנוך לא עברה דירה. אנחנו מיד נגיע לרחוב ונסביר את ההבדל במספרים. אנחנו נמצאים ברחוב ארלוזורוב, שהמקור שלו הוא בתקופת המנדט. אנחנו רואים פה לידינו את מעונות עובדים ב', לידו מעונות עובדים א'. כן, זה נקרא מעונות עובדים ב', יש שיכון לידו בהמשך שנקרא מעונות עובדים א', שזה שיכוני פועלים, בניגוד לרחביה הספרותית יותר, אם נקרא לזה ככה. אנחנו ממש על הקצה של הגבול של ליד שכונת תלביה, ולכן אנחנו גם נראה פה את וילה סלמה ליד ואת אזור רחוב בלפור, ומספר משפחות יהודיות שגם מצטרפות לשכונת תלביה, כמו משפחת שוקן ומשפחת מס ואחרות. אז אמרנו מעונות, מעונות עובדים, מי שגר פה הרבה מאוד שנים, עד לפני כמה שנים היה ויקטור שם טוב, אחד מהבונים של שכונת מעונות עובדים א', כנראה היה יוסף שפרינצק, לפחות לפי רישום הבתים, כנראה הוא לא התגורר שם, אבל היה שם. ומה שמפליא לגבי המספרים פה ברחוב, אז אמרתי לכם שמשפחת חנוך בונה את, יחד עם החברים שלהם, לצערי השלט של המועצה לשימור אתרים מזכיר רק את, את משה קול, אז אנחנו נתעלם מהשלט הזה לגמרי. לא התייעצו איתי לפני שכתבו את השלט. ובמקור זה חברת ארלוזורוב 14, רק שלאחר כמה שנים, שנות ה... אנחנו לא בטוחים מתי, אני בודק עכשיו את הגלויות של הלנה חנוך, לראות מתי זה מתחלף ל-16, פשוט לאחר השנים השכן ליד, פרופסור טורשינר, לא הוא טור סיני, החליט שהוא צריך לגור ברחוב ארלוזורוב 18. הוא גר ברחוב ארלוזורוב 16. אז מה עושים? משנים את המספרים של כולם. אז רחוב ארלוזורוב 14 הופך את רחוב ארלוזורוב 16. כן? איך זה מסתדר? שיסדרו אנשים אחרים. וככה טור סיני קיבל את מבוקשו. אני חושב שזה מתחיל מהאבא, צריך לבדוק מספרים, אבל... בונים את הסדרה מחדש, הוא מקבל את... שמדלגים מספר, זה בסדר. כן, הוא מקבל את מספר 18, וככה כל הבא מקומו בשלום, פשוט מקבל מה שהוא רוצה. היה לו מעניין עם אותיות ומספרים, דברים נורא נורא חשובים לו, ולכן משפחת חנוך... מה? כן, ודאי, מספר... הוא רוצה שזה יהיה חי. הבניין, גם הוא לא חי וגם הבניין שלו נהרס לפני הרבה שנים. אז הבניין כבר לא קיים, אבל זה עדיין, המספרים נשארו, זיכרון נשאר בכך שהמספרים פה הם כמו שהוא רצה. רגע, הבניינים כאן לא לשימור? הבניין שלו לא לשימור, המשפחה הזה. אני מאוד מקווה שכן, חלקם כן. מעונות שיקום עובדים צריכים להיות בוודאי. אני לא בטוח לגבי ארלוזורוב 16, אנחנו נכנסים ומסיימים את הסיור שם בפנים. גרים פה אנשים, כן. לא פועלים. בואו, חבר'ה, לא פועלים גרים פה. היה גר פה... טוב, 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 מיכל. שמור על זה, תסתדר. אני עכשיו בעבודה. כן. אתה צריך שאימא... יש לו חלוק על הבקר, כן. כן, בואו ניכנס. יש לנו כמה דקות לפעמים את ההדרכה. השתייה פה לא במקרה, כן? מה שנקרא... לא להשאיר פירור, מה שנקרא, כי מנקים לא באים אחר הבוקר. כן. אה. אז מיד, אולי ניתן לך מיד להסביר על התמונות. טוב, אז אני מסיים את ההדרכה ממש כמה דקות, תוך כדי שנכנסים. אני גם אספר סיפור אישי, אני אתחיל בסיפור אישי מה שלי יש מהבית הזה.
כשסבתא זהבה עוד כוחה היה במותניה, היינו עושים כאן ליל סדר כל שנה. מאז שאני הצטרפתי למשפחה, הייתי פה ליל סדר כל שנה, חוץ מהפעמים המעטות ש... מפה? עד שם. כן. אמר, היה כל שנה מצטרפים, עושים כאן ליל סדר כל שנה. היו פעמים שהצלחתי לשכנע את אשתי ללכת לצד שלי של המשפחה, ובדרך כלל היינו עושים כאן. ובאחת מהפעמים האלה אנחנו מתארגנים לקראת כניסת החג בפסח, ויש דפיקה על הדלת. אני רוצה עכשיו סיפור אישי שלי, לא קשור לסיור, ומבקשים שנשלים מניין בצד ממול. אני לא היה לי מושג על מה מדובר, אמרתי, טוב, אני לא זכרתי מי השכנים פה, אני רק הצטרפתי למשפחה, עוד לא הכרתי את השכנים ואת כל הסיפורים, ויש פה הרבה שכנים. ואנחנו מגיעים ואנחנו נכנסים לבית משפחת אשל. חנן בדיוק חזר מבית חולים, הרופאים בעצם אמרו לו שיחגוג את חג הפסח בבית, כי כבר אין טעם שיהיה בבית חולים, והוא ישב שם בחדר בצד. רצו שהוא יקשמע את התפילה, כן, היה במיטה, בואו. וביקש שיהיה תפילת מניין, תפילת ערבית אצלו בבית שישמע את התפילה. וסיימנו להתפלל ערבית, אנחנו כמובן ישר רצים, לא רוצים להטריד אותם ולהפריע את הזמן היקר שיש להם ביחד. ואז הוא אומר, לא, חנן מבקש שכולם תיכנסו לחדר. זה הזיכרון שלי מהבית הזה, הזיכרון האישי שלי מהבית, כאילו החוויה של הבית, של המקום הזה. וחנן מבקש שנכנס, זה היה פה ממול, חנן מבקש שנכנס אל החדר, אנחנו נכנסים, ואומר לנו שני דברים. אחד, שהוא רוצה להגיד תודה רבה לכולם על כך שבאנו להשלים לו מניין בליל חג, ודיבר איתנו על חשיבות השמחה בחג החירות, בליל הסדר, בחג הפסח, וכמה מוכרחים וחייבים להיות שמחים בחג. אז זה מבחינתי, כשאני מדבר על ארלוזורוב 16, זאת החוויה שלי של מה זה חג החירות כאן בבניין. ואני רוצה לחבר כמה נקודות ביחד, אז תוך כדי שאנחנו עוברים פה על הדברים, אנחנו רואים מכתב שנשלח מ... מכתב שנשלח מ... מכאן, אני חושב מכאן, מהבניין הזה, לבאר שבע, והמכתב הזה מכיל בעצם בכתב דפוס... תסביר למה לבאר שבע? באר שבע, כי שם גר אבא של חגית ו... מיכל ונעמה, וגרשון חנוך שלא נמצא כאן עכשיו. הבן שלו פה? מה? הבן שלו כאן, נכון. יש לנו נציג שיכול לקרוא לשמו חנוך. באיזה שכונה בבאר שבע? יש פה באר שבעי ששואל איזה שכונה בבאר שבע גרתם. שיכון ג' ד' ה'. אז אוקיי. אנחנו דקות אחרונות לסיום. נעבור על הכל, מי שצריך הסבר של השושלת, תעשה את זה מיד. נעשה את הצוות. המכתב הזה בעצם, אבנר חנוך, שהתגורר בבניין הזה, הבדרה הזאת עד לפני כמה שנים, הוא הבן הצעיר של גרשון, והוא כותב בעצם סקירה ספרותית על ספר שנכתב כאן בדירה. הספר נקרא נהללים, סיכום של התפקיד של נהלל, 40 שנה בנהלל, והתרומה של המושב נהלל לשכונה, ו... על הסקירה הספרותית הזאת יש הערות בכתב יד של המחבר של ספר נהלים, שמואל דיין, שמתגורר כאן בדירה, והוא כותב לאבנר, כותב בסוף המכתב, הוא מצרף מכתב ואומר, אני מקווה שזה בסדר שככה תיקנתי והערתי לך כל כך הרבה הערות על מה שכתבת על הספר שלי, ככה מבקש רשות אם אפשר, ואז מוסיף הערה נ"ב, פעם הבאה תעשה שורות יותר רחבות שאני אוכל לכתוב את ההערות שלי ביניהם, אם אפשר. הספר נהלים, יחד עם הספר אנשים בשדות, ויחד עם הספר עם אבות ההתיישבות, ספרים ששמואל דיין כותב בזמן שהוא מחלק את חייו בין הבית בנהלל לבין הדירה הזאת, ולדירה הזאת מתכוון לוי אשכול כשהוא אומר לשמואל דיין, נזכרתי שאתה גם קצת ירושלמי לאחרונה. אז כאן, בארלוזורוב 14, שהופך להיות 16, הוא בעצם מתחתן עם האלמנה של איש עלייה השנייה. הוא מתחתן עם הלנה יונה חנוך. אנחנו לא מצאנו עדיין את תעודת הנישואים שלהם, אבל מצאנו את המכתב מהכנסת, ששמואל דיין צריך לדווח לכנסת שהוא פנסיונר, הפך מפנסיונר אלמן לפנסיונר נשוי, אתם יודעים, בזכויות וזה. אז הוא מודיע למקום לכנסת שמשלמת לו את הפנסיה שהוא עכשיו נשוי וצריך לעדכן את זה בפרטים האישיים.
סך הכל הכנסת זה מקום עבודה, בין היתר. אז זה גרשון, זה מכאן? לא. זה מתל אביב. אז זה תמונה של גרשון והלנה חנוך. גם הראיתי לכם מקודם את המברק לחתונת הכסף שבן צבי, יצחק ורחל בן צבי כותבים להם. וזה שמואל דיין והלנה, תמונה מ-1962. שחגית בעצם מבחינתה בתור ילדה, היא לא הכירה את סבא גרשון, ידעה עליו, אבל הסבא שהייתה מבקרת כאן, או הסבא שהיה מבקר אותה בבאר שבע, ונדמה לי שיש לי תמונה של זה איפשהו, בוא נראה, כן? שנייה רגע, אנחנו מיד מסיימים. בוא נראה אם הבאתי את התמונה. תמונה נכונה, אם במקרה יש לי. טוב, אז אין לי את הדברים. התמונה היחידה שיש לי פה זה של הלנה, סליחה, יונה חנוך דיין. זה השלט שהיה תלוי פה על הדלת כמה שנים. אז היא גם התחתנה עם שמואל דיין. אני רוצה לסיים בשני קטעים. הקטע הראשון מתחיל במילים אדם עם עצמו מכתב לאבא לחצי יובל לעלייה השנייה. זה מכתב שגרשון חנוך כותב 25 שנה לא לעלייה שלו ארצה, אלא לעלייה של עלייה של העלייה השנייה ארצה, כן? של ראשית העלייה השנייה. אני כותב לך אבא זקן וטוב בשעה מאוחרת בלילה בשנה ה-17 להיותי בארץ, וכל השנים הללו הם בעיניי כיום עבודה אחד. אך אל נא תבין עוד כקינה חס וחלילה, עד רבה. מזמן לא הרגשנו אני וחברי כמו בימים האלה. את קרבתו של בוקר חדש והשעה המאוחרת הזאת, אבא, טובה היא לתשובה, להרהורי תשובה. לא לחרטה חס ושלום, רק לתשובה של הרהורים על כל מה שעבר לשם תיקונים והגאות. גרשון חנוך. אמנם העניין של העלייה בכלל ושל הסידור והמחיה במקום איננו קל. אין גם לומר שהוא הולך ונעשה קל יותר. עד רבה. אותו ויטקין שהזכרתי קרא פעם את בני זמננו לקורבנות. ואנו מצדנו קוראים היום גם כן לחינוך לקראת קורבנות. אבל מי כמוך אבא יודע כי אמונה ורצון עושים הכל וגוברים על הכל. בנך אוהבה, אוהבך, ומתוך העתיד 1929. כן, כן, כן. נעמה חנוך אלדר, וזאת מיכל חגית, ויש פה גם, צריך להיות פה, בוא נגב, תעמוד במקום אבא, אחינו גרשון. אני אתחיל מהסוף. מחר, באנו עכשיו עם המפתחות, מחר אנחנו מוסרים את הבית הזה, שהוא היה בית ילדותנו. אמא שלנו נפטרה לפני שנה וכמה חודשים, ואבא שלנו נפטרה, אבא, לא, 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 הלנה זאת סבתא, רגע. אמא שלנו זאת זהבה חנוך, שנשואה לאבנר חנוך, שהוא נפטר לפני 7 שנים, 7, נכון, אבא? כן. אלנה נפטרה לפני 46. כן, כן, כן. אנחנו הנכדות של גרשון חנוך, שהוא... הבית הזה היה של סבא וסבתא, של גרשון ויונה חנוך, ואחרי שגרשון נפטר יחסית בגיל צעיר, אבל סבתא גרה פה, אחר כך היא התחתנה עם שמואל דיין, ואחרי שהיא נפטרה, אז אבא ואימא... קודם התלמנה בשנייה. כן, כן, חשוב לומר. ואז עברנו לפה, בהתחלה גרנו, אנחנו נולדנו בבאר שבע, ההורים שלנו היו חלוצים. אמא שלנו היא בת הקיבוץ הדתי, יבנה, אבא שלנו בן לבין העלייה השנייה, תל אביבי. החיבור הזה הוא חלק מהעיצוב של האישיות שלנו ושל כל הסיפורים היפים שמחזיקים גם את ה... את יבנה, את הקיבוץ הדתי, וגם את העלייה השנייה, את החלוצים, ועל זה גדלנו, וזה החומרים שמהם אנחנו עשויות. וההורים, אחרי שנולדנו בבאר שבע, חזרו לירושלים, כי סבתא יונה נשארה פה לבד, והם גרו לידה פה, בהתחלה ברחוב, פה ברחביה, בשתי דירות, ברחוב אלפסי, ברחוב בן מימון וברחוב אלפסי, ואחרי שסבתא יונה חנוך נפטרה,
אז אנחנו עברנו לפה, היינו כבר נערות, זה, אבל גרנו פה. הבית הזה לא היה נראה כך, אנחנו כבר שנה וארבעה חודשים. יש לו תמונות שקצת פעמות. כן. למה מוסרים את הבית? כי אנחנו נאלצנו, אבא ואמא נפטרו, נאלצנו למכור אותו. אנחנו, לא, זה צריך להתחלק, כן. למה מוסרים את הבית, כן? מה לעשות? החיים, החיים. מישהו אחר ייכנס ויבנה סיפורים ויהיו סיורים. אבל הבית שלנו זה לא הקירות, הבית שלנו זה כל מה שהיה פה בין הקירות. יש קצת תמונות אפשר לראות, אבל את הפיזי, אנחנו כבר שנה וארבעה חודשים עסוקים בפינוי הבית. מוצאים ונוגעים בכל הזיכרונות המתוקים עוד מימי סבא וסבתא, גרשון ויונה חנוך. המון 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 ספרים, המון חפצים, המון מכתבים. והמון זיכרונות. בבית הזה שהוא יחסית, אתם רואים, הוא בית רחב ונחמד, אבל הוא לא גדול. אבא ואמא ערכו פה בכל הזמן. זה היה בית שהוא היה מרכז. ליל הסדר היה שולחן מקצה עד קצה, כל הנכדים וכל השבתות היו פה מלא אורחים. הוא היה מקום מאוד מאוד מרכזי במשפחה. אבא ואמא היו תרבותניקים. חיו כאן בין יד בן צבי לבית מורשת בגין, לבית אביחי, תיאטרון ירושלים, ורצו מהרצאה לקונצרט. אבא היה איש עבד במשרד החינוך כל השנים עד שהוא יצא לפנסיה, וגם אז הוא לא הפסיק להיות חינוך. אני מזכיר אותו תמיד על הקרב של נבון. הדרכה הקבועה שלי בחרש של דברים. כן, ולמה הוא הגיע לבאר שבע? כי במשרד החינוך החליט שם על פרויקט, באר שבע לא הייתה כמו שהיא היום, לא היה באוניברסיטה, היא הייתה פריפריה, הוא עסק בביאור בערות, בקליטת עולים, הוא נשלח. דרך שנה, שישי. כן. ושם זה נשלח ב-54, להקים את המקים בית. כן, אז כאן הוא אולי הם נפגשו. אז זהו, אז בגלל הפרידה מהבית, אז גברי, שהוא האיש, שהוא החתן של חגית, נשוי לאיילת שמסתובבת פה עם הילדים הקטנים, שהם עוד זוכרים את סבא וסבתא, הם החימשים של גרשון חנוך, אז גברי לקח על עצמו לספר את הסיפור של זה, ולעשות ככה פרידה חגיגית מהבית, אז מבחינתנו זה מאוד טעון. ויחד עם זה אבא ואמא חיו פה חיים שלמים ומלאים והשאירו שבט חמולה רצינית ביותר. אתם יכולים לראות פה את כל התמונות, רק שחגגנו להם 70 ושבט מפואר, וזהו, דור הולך ודור בא. אז אחרי שסבא גרשון חנוך נפטר, סבתא, שמואל דיין, בהתחלה הוא גר פה כדייר משנה, כי הוא עבד בכנסת. הוא היה חבר כנסת, רגע. אבא של משה, סבא של משה. הוא היה חי פה כדייר משנה, אנחנו ידענו שיש פה חדר של הדייר. אז הוא על אבא של משה. לאט לאט. אבא של משה. אבא של משה. כן. ששניהם התאלמנו. ואחר כך, אחרי ש... אז כאילו כל משפחת הנישואים? בקשרי נישואים, כן. לא משנה, גברי, אני כבר לוקח מהמיקרופון של המצלמה, זה לא משנה, כן, כי כולם מדברים. זה היה קשור. טוב, אז אני אסיים בשני משפטים. אחד של גרשון ואחד של חבר שלו. בואו רגע, דקה עכשיו. והנערים והנערות האלה, והנערים והנערות האלה הבאים אתה אחרינו, המעבר שלהם הוא כבר בחינת מעבר מבית אבא אחד לבית אבא אחר, ובאים אל ההתחדות, אל הקיבוץ שלהם, אל החברים הקשישים. אין עוד הבריחה מן הבית, אין עוד צורך להתנתק מהשרשרת. דווקא הצעירים האלה בוודאי כפי שכתבו להוריהם,
לעתים יותר דחופות, לפי מה שאנחנו עשינו זאת בימים הראשונים. ומיד התחילו גם לחשוב על העלאת אחים ואחיות, וגם הורים וזקנים אליהם לארץ ישראל, חוזרים ב-1929. אני רוצה להקריא מילים שכתב מישהו אחר. גרשון חנוך בשנות ה-30 מוציא חוברת 37, אני חושב, לעניין הנוער, עוסקים בבעיות שונות של חינוך. גרשון חנוך, שהוא נסע ללימודים באירופה, אז הוא לא יכול רק ללכת ללימודים, הוא גם הקים את תנועת גורדוניה, משתתף בהקמה של התנועה שם בדנצי, ולדעת היסוד, והוא מובילי התנועת גורדוניה, והוא גם עוסק בבעיות הנוער, וכיוון שהוא כאן הוא איש ספרות, הוא עורך חוברת שכותבים באנשים שונים על בעיות חינוך, והוא מבקש מחבר טוב שלו לכתוב את המאמר המסכם על עיתונים ונוער, ונוער עורך עיתונים, והמאמר מתחיל בזה שהאיש לא רוצה לכתוב, לא מוכן ואין לו מה לומר בנושא, הוא אומר שלכתוב על עיתונים זה לשון הרע, לשון הרע, משהו כזה, וכך הוא מסכם את המאמר, אותו חבר מסכם את המאמר לגיליון, לספר שגרשון חנוך עורך. הגעתי לסוף דבריי, ראיתי את זה, אמרתי ככה, אני אסיים את הסיום. הגעתי לסוף דבריי, אם כי לא מציטים, דומני שדייני בלשון, דייני בלשון הרע זו בנקודות מעטות שנגעתי. ואין לי, ידידי העורך, אלא לחזור על ראשית דבריי. אם הרואה מרחוק זכאי להשמיע דעתו, ואם עלו לך לצד של תועלת, הרי דבריי לפניך. בברכה, דור סדן. אלה אנשים שגרשון חנוך היה, הכרנו את האנשים שגרשון חנוך היה מוכח בהם. מה אתה רוצה? לא צריך להתחיל, זה החלטה.